מה קורה לאדם שמבין שתמיד יש חיסרון, במובן הנגטיבי שתמיד יש חיסרון, לא במובן הפוזיטיבי? כמו שאמרתי, במובן הנגטיבי הוא מקבל את זה. במובן הפוזיטיבי במרכאות, הוא לא משלים את זה. לא, במובן הפוזיטיבי, לא, רגע, בוא נסביר את השאלה עוד פעם. כשיש חדר, בחדר יש תובנות, אחת מהתובנות אומרת תמיד יש חיסרון. כשבן אדם נתקל בשכל שאומר תמיד יש חיסרון ומכניס אותו לתוכו, אז בעצם הוא חווה שני דברים, אחד שחרור מוחלט, סתם, אני מקציב במוחלט, אחד מצד אחד הוא חווה שחרור, למה שחרור? כי וואלה, אני כבר לא עודף אחרי שום דבר, תמיד יש חיסרון בכל מקרה, ומצד שני הוא גם חווה סבל מוחלט, כי תמיד יש חיסרון, גם מוחלט לא מדויק, תמיד יש חיסרון אבל. כאילו הוא אומר, אני אף פעם לא משנה מה אני אעשה, כי הוא עדיין ממשיך לרצות, כי הוא יודע שתמיד יש חיסרון, זה לא גורם לך לא לרצות, עדיין רוצה. אז אתה בבעיה יותר חמורה, כי אתה גם רוצה ואתה גם יודע מראש, וגם אחרי שאתה מנה את זה אתה עדיין תרצה, אז אתה כאילו במוח יותר גדול. נכון, לכן תמיד יש חיסרון, זה לא הסוף. אז מה הסוף? אז לאיפה מתקדמים מה תמיד יש חיסרון? תחזור למה זה בכלל הבנתי, מה זה חיסרון, מה זה תמיד. תמיד יש חיסרון. תמיד יש חיסרון. נכון, אבל תמיד יש גם חיסרון, זה נכון. תמיד יש חיסרון, פרושו תמיד יש גם יתרון, אמת. תמיד יש חיסרון ויתרון, נכון. השאלה, איפה אתה רוצה להפסיק? אם תמיד יש חיסרון, זה מספק אותך, זה לא נכון. האם זה יכול לספק אותך? לא. אז מה עושים? ממשיכים. לאיפה ממשיכים? מה זאת אומרת? לא מקבל את זה שיש תמיד חיסרון, אני אחפש דרך. ויהי מה, כאילו. מה אתה חפש דרך? למה? מה? תשאל, בכלים שיש לך. דרך למה? למה שאתה באמת רוצה. מה באמת רוצה? רוצה יתרונות, אבל תמיד יש חיסרון. לא הבנתי, נו, אז מה זאת אומרת, תחפש כלים למצוא דרך למה שאתה באמת רוצה. מה באמת רוצה? מה באמת רוצה? אם אתה יודע, אם אתה לא יודע, אתה לא יודע מה באמת רוצה. אתה יודע שרע מזה שתמיד יש חיסרון. נו, אז? אם אתה רוצה, זה משחק אותך שיש תמיד חיסרון. לא, תראי, יש מהיבט אחד, מהיבט אחד, כן, תמיד יש חיסרון, אוקיי, כבר הבנתי, יש חיסרון, זה יכול להיות מושלם, הכל סבבה. מצד שני, אבל תמיד יש חיסרון, מה עושים עם זה? עושים עם זה, אני מבחינתי, כל עוד אתה יכול להגיד לעצמך משהו, אפילו אם זה הבנתי ב-100% שתמיד יש חיסרון, זה לא מספיק. אם רק שלא תוכל להגיד לעצמך שום דבר, וגם לא תוכל להבין בכלל שאתה אומר משהו במובן, ולא, כל שכן לא להסתפק במרכאות בזה שהבנת, רק אז יגמרו בו השאלות במרכאות, וגם אז זה לא סוף השאלות. למה לא? שאלה טובה. לא, לא, ברצינות. ברצינות. אבל אמרת נגמרו השאלות, לא הבנתי. נגמרו השאלות, ואז זה לא סוף השאלות. נכון. כי נגמרו השאלות זה גם תפיסה מסוימת. כאילו שאתה אומר נגמרו השאלות, אבל מה זה נגמרו השאלות? כאילו זה חייב להיות משהו מעבר לכל דבר ש... גם נגמרו השאלות, מה זה? מה זה תמיד יש חיסרון? זה מספיק טוב, כי נגמרו השאלות. לא, זה לא מספיק טוב. למה לא? אתה לא יודע מה זה שאלות. יש חיסרון. אם נגמרו השאלות, אז אין יותר חסרונות. אז מה הבעיה? אין בעיה. אתה חושב שזה נגמרו השאלות? מה זה אם אתה חושב? אם בן אדם מגיע למצב שאין אותו שאלות, אז זה אין שאלות. מה זה מה אם אתה חושב? זה לא אם אתה חושב, כבר אין אותו שאלות. בסדר, לא. אין שאלות, אין שאלות. מה אתה חושב, שאין שאלות זה טוב או לא טוב? זה לא מספיק טוב. אם מישהו אומר, נגמרו לי השאלות, זה לא מספיק טוב. ואם נגמרו לו השאלות, והוא לא אומר שנגמרו לו השאלות, אבל הם נגמרו לו. לא משנה. למה לא משנה? למה לא משנה? כי לא משנה מה הוא אומר לעצמו. הוא לא אומר לעצמו, הוא לא אומר לעצמו, נגמרו השאלות, אבל נגמרו לו השאלות. אין לו שאלות. איזה מה? זה לא, אין לו שאלות. לא? מה אתה חושב? אז זה טוב או לא טוב בעיניך? מבחינתי זה לא טוב. למה לא? כי זה שהוא אומר אין שאלות, אם אני אומר לעצמי... הוא לא אומר אין שאלות, אתה אומר אין לו שאלות. מי יודע אתה?
אתה. אני, אתה, הוא. לא, הוא לעצמו אין לו שאלות. זה מספיק טוב? לא. גם שאין לו לעצמו שאלות, גם זה לא מספיק טוב? כן, זה לא מספיק. אז מה מספיק טוב? שום דבר לא מספיק. אז מה עושים? עושים? מה עושים? שואלים, מה זה שאלה? נו, בסדר, ומה? אז מה עושים בסוף? אין מה עושים בסוף. שואלים מה זה שאלה, וזה פותר... אוקיי, יש פתרון בסוף? כן. מה הפתרון? אין פתרון. מה? אין פתרון, מה לעשות? לא, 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 תקשיב, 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 אתה עונה מורך דין, אבל אם אפשר לתת שתי גרסות סיפור. יש פתרון, אין פתרון. לא, אתה, בסוף, יש פתרון, אין פתרון, לא הבנתי. הפתרון הוא מאוד ברור. ברגע שלא תדע מה זה פתרון, לא שתגיד יש פתרון, שלא תדע, שלא לך מושג מה זה פתרון, זה הפתרון. אז אם אין לך מושג מה זה פתרון, אז זה פתרון. לא, זה לא שזה פתרון. אתה לא צריך למצוא את ה... הרי פתרון, אם אתה חושב שיש פתרון, אני חושב שיש בעיה. לא אכפת לנו מהפתרון, אכפת לנו מהשאלה. אוקיי. אוקיי. יפה. אז אם אתה חושב שמצאת תשובה לשאלה, זה לא טוב. אבל אם השאלה, אם אין לך מושג מה זה המושג הזה שאלה, אז אתה לא צריך למצוא לזה תשובה. מה זה לא צריך? זה מהצפון. אבל אני לפני רגע אחד אמרתי שאם בן אדם אין לו בכלל שום שאלה, אז אמרת זה גם לא מספיק טוב. כי זה גם לא מטרה. נכון, אין שאלה. זה לא שהשאלה נעלמה. נעלמה זה גם לא מספיק טוב. אבל אם אני אומר אין לי שאלה, זה לא מספיק טוב. כאילו מה... אז מה קרה? ואם אתה אומר אין לי מושג מה זה שאלה, אז עוד יום מה, מי לך מושג עוד פעם מה זה שאלה. נכון, אבל אתה יודע... ובכל זאת, הנוכחות של... להגיד אין לי שאלה ולהגיד אין לי מושג מה זה שאלה, זה אותו דבר. לא, זה לא אותו דבר. אוקיי, ואם אין לי... אמרתי לך, אתה אומר, יש לה, אבל יש, אין לי שאלה, ויש אין לי מושג מה זה בכלל שאלה. אבל יכול להיות לך מה מושג מה זה שאלה. לא, לא יכול להיות כלום. לא רק שאלה זה סתם. תיקח כל דבר, הנה, פתרון, עצמים, יש, אין, כל דבר. לא משנה מה אתה אומר לעצמך, זה לא מספיק טוב. אז מה כן מספיק טוב? שלא יהיה אפשרות להגיד זה מספיק טוב. שלא תהיה? אפשרות להגיד זה מספיק טוב. זה מספיק טוב? גם לא. לא הבנתי, שלא תהיה אפשרות לא, מה אמרת? שלא תהיה אפשרות? להגיד. כן. מספיק טוב לי, זהו. וכשאין את האפשרות להגיד מספיק טוב לי, אז? אז אפשר להגיד כלום. אפשר להגיד לא מספיק טוב. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל זה לא רלוונטי, זה לא מספיק טוב. כל עוד אתה אומר משהו, זה לא מספיק טוב. אז מה עושים? תלוי, כמה אתה רוצה להגיע לזה? מה רוצה? מה עושים? אם תמצא דרך. מה הדרך? לשאול שאלות. מה השאלות? איך זה קשור לשאלות? הפוך. רגע, רגע, שאלות, נו ו? שפק חדכנו. שאלות ו? אני נתן לי את התשובה, או אתה חושב שאני נתן לי את התשובה? אני חושב שאני נתן לי את התשובה. אז איך אתה נתן לי את התשובה? תדייק. הלאה, תמשיך. מה אתה רוצה? אתה לא מרוכז. אתה הבנת את התשובה? יש לך את התשובה? אתה אומר, אתה נתת את התשובה. אם הבנת אותה, אז מה אכפת לך שאני נתתי אותה? אם לא הבנת אותה, אז למה אתה אומר שנתתי אותה? אתה הבנת אותה כבר? 100%? אז איך אתה נתן לי את התשובה? אולי זה לא תשובה, אולי זה סתם דמיון, אולי זה נראה לי תשובה. כן, אז לא הבנתי. עכשיו בן אדם אמר תמיד יש חיסרון. לאיפה מתקדמים מכאן? מה קורה שם במערכת? השאלה בבן אדם, אם זה מספיק לו, לא מספיק לו. זה הכל. ואם לא מספיק לו, אז איפה הוא מתקדם? הוא מתקדם בזה שהוא בודק קודם כל מה הוא יודע ומה יש לו, מה הוא רוצה. נניח אתה אומר יש חיסרון בכל דבר, מספיק לך עם זה? לא, אם היה מספיק לו את השאלה נוספת. יפה, אז עכשיו צריך לבדוק מה זה אומר לך יש חיסרון בכל דבר. כי יש לך איזושהי הבנה, נניח 80%, 20%, לא משנה מה, מה זה יש חיסרון בכל דבר. יש עוד משהו שעוד לא הבנת כנראה. לא הבנתי כנראה, למה לא הבנתי כנראה? מי החליט שלא הבנתי? מי החליט שיש עוד משהו שלא הובן? אתה. כי אמרתי שזה לא מספיק לך.
אולי אי אפשר להבין עד הסוף. אולי, אז תמצא. אז מה עושים? אז זו השאלה, אז מה עושים? עושים, אמרתי, צריך לחזור עוד פעם ולשאול את, את מה שאתה יודע. זה שמשהו לא הובן עד סופו, זה נכון. אבל למה הוא לא הובן עד סופו? האם קיים סוף? לא, לא, הוא לא הובן עד סופו, כי זה בור ללא תחתית. אתה עכשיו צונח, נופל. אתה אומר, כן, אם אתה עדיין מרגיש נפילה, אתה עוד לא יודעת על הקרקעית. לא, זה לא שלא יודעת על הקרקעית, אין קרקעית. זה עד עם סוף. אין קרקעית, זה טוב. אז אם אתה חושב שזה עד עם סוף, כן. שעד עם סוף עד שיתעורר לך רצון, להגיד, לא, אני לא רוצה, אני, יש חיסרון בכל דבר, לא מספיק לי. מה שאתה אמרת. מה אני אמרתי? שזה לא מספיק לך. זה לא מספיק. נכון, אבל מה עושים מזה? לא מוותרים, לא מוותרים. ומה אם לא מוותרים? על מה לעשות עכשיו? מה לעשות? איך לפתור את הבעיה? מה עושים? מבינים. לשאול. מבינים. מה מבינים? לא, לשאול שאלה על... אבל לא מצליח לא ללחם בזה. אז לא מצליח לקחת אופכי. לא מצליח לקחת אופכי. מה לעשות? זה מלא את החיסרון. לא מצליח למלא את החיסרון. זה יביא אותך לתנועה. לא מצליח אבל, לא מצליח. מה אתה רוצה? תמיד יש חיסרון. מה הלך? לא מספק. ויש לזה יתרון. נכון, תמיד יש חיסרון מתוך כל דבר. הלאה. רוצה רק יתרון, תמיד רק יתרון. רוצה רק יתרון תמיד. מה עושים? תסתכל על היתרון שזה מוביל אותך לתנועה. כשיש חיסרון זה מוביל אותך לתנועה. אבל תסתכל על היתרון, אבל עדיין רואה את החיסרון. אבל החיסרון זה קצה אחד, אתה לא רואה את שתי הקצוות. מסכים איתך, אבל כשרואה את שני הקצוות, חצי רעב עדיין. נכון, רואה את שתי הקצוות וחצי רעב. מה עושים? רוצה לא להיות רעב בכלל. אפשר? תראה את עצמך בחצי השני, בקצה השני. רוצה? אז פתח מה אפשר, רוצה? מה? אני רוצה משהו שאפשר. אז... שישאר ברצון. אה? שישאר ברצון. מה עושים עם הרצון אבל? טוב, בוא נמשיך איתך. רגע, אני איתו ממשיך. כן, אוקיי. אז תמיד יש חיסרון, נכון, יש אפילו יתרון בזה שתמיד יש חיסרון. אוקיי, מה עושים? איך אפשר לקבל את היתרון של התמיד יש חיסרון, בלי החיסרון של התמיד יש חיסרון. אתה צריך אם בא לך להאמין לי, שהמקום שבו אתה שבע לגמרי, אין שם לא יתרון ולא חיסרון. ופה דרך... למה? אני רוצה את היתרון בלי החיסרון. אפשר. אולי כן. כי לא היה יתרון עם היחיסרון. מי תפשר? רוצה, אי אפשר, אבל אתה רוצה. למה אני רוצה? גם שאלה מעניינת, אבל למה שאני רוצה. לא יודע, אם אני יודע למה אני רוצה, הייתי מספר, אבל לא יודע, רוצה. רוצה את היתרון בלי היחיסרון? כן, יפה, אבל. אין דבר כזה. הבנתי, מה, אבל פי שאני רוצה. רוצה את היתרון? בלי היחיסרון. אי אפשר, אבל, לא רוצה אותו. יש את זה. את לא רוצה כסף בלי לעבוד? זה לא קיים. אז זה לא קורה. אז מה עושה? רגע, יש לי שאלה. יש לי שאלה, את רוצה כסף בלי לעבוד? לא. באמת שלא? אני לא רוצה כסף בלי לעבוד. את רוצה לקבל עליו המשכורת לפעמים? אם עכשיו מביאים לך כסף, אומרים לך קחי, את אומרת לא, לא עבדתי עליו? לא, אני יודעת שמגיע לי, ואין בעיה, תבין. עבדת? לא. אם אומרים לך, רגע, כמה כסף מגיע לך? אם אתה מביא את הכסף, כמה כסף את עושה? אז אני מבינה שמגיע לי. אוקיי. כמה כסף יכול להיות שמגיע לך לכל מצוותייך שעשית עד היום? 100 מיליון. שני מיליון. לא מגיע לי כלום, עשיתי כי רציתי. יפה. אז אם אתה מביא לך כסף, את לוקחת? מי הביא לי? סתם ככה? את הולכת ברחוב, מוצאת כסף. עבדת עליו? לא, מישהו אחר עבד עליו. למה את לוקחת? לא עבדת עליו. רוצה, אני מלא את החיסרון שלו. אני מלא את החיסרון שלו. בן אדם הלך לו לאיבוד כסף. הלך לו לאיבוד כסף ברחוב. את לוקחת את הכסף? מה פתאום? זה לא שלי. את לא רואה כסף ברחוב, את לא מרימה? אני יודעת. בסדר. היא בגלל סתם. עכשיו את הולכת ברחוב? עכשיו את הולכת ברחוב, את רואה ערימה של כסף. לא שלך, לא נולדת? לא. אוקיי, ואם את רואה למה את לא נולדת? לא נגעת כי זה עצם השאלה שאולי זה שייך למישהו, אולי זה של מישהו. אז סתם זה כסף שהוא לא הגיע אליי בזכות. הוא הגיע אליי כי אני מסתכלת עליו והוא בכלל שלי. אם את נגיד הולכת למכולת, את רואה לחם על המדף, את לוקחת? השאלה עד כמה אני... זה חשבון מישהו אחר. השאלה
עד כמה אני צריכה לשרוד ואת מי אני צריכה להכיל בשביל לקחת את החתיכה של הלחם. למה? אבל זה שמישהו ואת הכסף. מה? אבל את הכסף את יכולה לקנות את הלחם. אם אני במצב קשה שאני לא יכולה להתפרנס את עצמי, אם יש לי ילדים להכיל, אז כן היית לוקחת את הכסף. ואני חושבת לך את הכסף. הבנתי, אז לא שאת לא לוקחת כסף בשום מקרה כי לא עבדת עליו קודם, השאלה כמה את רוצה אותו. השאלה כמה את רוצה אותו. כן. אם עשית תאונה ואת לא יכולה לעבוד ויש פה בדיוק כסף, אז תקחי אותו. ברור. למרות שלא עבדת עליו. ברור. זאת אומרת שאת רוצה כסף בלי לעבוד, אם אפשר. מישהו עכשיו בא לך, זכית בלוטו, זכית בלוטו. לא במצע של בחירה. אבל לא הייתי. במצע של חוסר בחירה, במצע של חוסר ברירה. בחוסר ברירה. אוקיי, למשל אתה עכשיו אבא שלי. מה זה משנה בחוסר ברירה או לא? אני אסביר לך, אתה עכשיו אבא שלי דוגמה, כן? ואני יש לגאווה שלי. ואני צריכה לשאת טיטולים, ויש לי שלושה ילדים קטנים, ואני לבד מגדלת אותם. לא יכולה לתת לעבוד, אוקיי? אני צריכה עכשיו לבוא ולבקש ממך, אבא תן לי כסף לטיטולים. בא לי למות. לא רוצה להיות במצב הזה, לא ציפיתי ולא יחד שזה יגיע, אבל אני מסתכלת על המטרה הסופית כרגע, על הסיטואציה כרגע, ואני לוקחת את זה כי זה מה שאני צריכה לעשות כרגע. אם את מוצאת סתם ברחוב, הלכת במדבר, מצאת מהשאלה. במדבר? במדבר. אף אחד לא רואה? אז הקטע סליחה לגאווה בכלל, זה לא רק להבין את עובדת או לא עובדת, איך פעם זה נגע לגאווה, שלא יקלטו שהיא צריכה את הכסף. צריך להגידו שהיא מתכופפת בשביל 100 שקל, מה, בשביל 100 שקל את מתכופפת? במדבר, זה לא שאלה לך. לא, בסדר, אני רק מביא... זה עוצר מהגנוס של איזה... אבל את עבדת עליו? אבל את עבדת עליו? זאת אומרת, יש לי שאלה, אם אני עכשיו מביא לך זרע, את שמה, את מצמיח לך עץ, שאת מהעץ הזה כותפת כסף, את שותלת את העץ הזה בגינה או לא? תראה, בגיל 4 שתלת. כן או לא, שותלת. את שותלת או לא? שותלת. זאת אומרת שהיית רוצה את הכסף בלי לעבוד. זאת אומרת, שאת רוצה את היתרון בלי החיסרון. למה? כי אם היא אומרת, לא, אני בלי חיסרון לא רוצה את היתרון. לעבוד, כסף צריך לעבוד. אתה רוצה יתרון? צריך לשלם. אבל דווקא אתה יכול גם לקבל כסף בלי לעבוד, זה גם קיים. נכון, זה אומר שאתה כן רוצה יתרון בלי חיסרון. תמיד. מה, כל פעם לפני שאתה... אתה רוצה חישובים, יושב ועושה חישובים. כן, אבל היית מעדיפה שיהיה כמה שפחות חסרונות. אם עכשיו את קונה מוצר, ועולה 10 שקלים, ואת יכולה להשיג אותו ב-5, את תשיג אותו ב-5, תבקשי לשלם את ה-5, יש לך שני מוצרים על המדף דומים, אחד מדבקה 5, אחד ל-10. מה תקחי, דור של ה-5 או של ה-10 אותו מוצר? למה? את רוצה פחות חיסרון. זאת אומרת, למה אם אפשר לקבל את היתרון בלי החיסרון? טוב, ואם בקופה אומרים לך, היום כל המוצרים בחינם. בקופה הבאה לבית אומרת, תקשיבו, עכשיו זכיתי בלוטו, הכל בחינם. את אומרת, לא, אני לא מוכנה בחינם, אני רוצה לשלם, או את לוקחת עוד מוצרים? היה לנו פעם סופר גדול. כן. ספר לך מה קרה שם? לא. היינו אוכלים 40 שוקולדים ליום, ילד אוכל 40 שוקולדים ליום, זה נראה לך הגיוני? תעני למה שאני שאלתי. אם עכשיו את באה לקופה, והמוכר והבעל הבית אומר, היום כל מי שקונה, הקניות בחינם. את מתעקשת לשלם? אני באה בוקר עד הלילה, קונה שם. אז את אומרת שאת רוצה את היתרון בלי החיסרון. לפני רגע אחד דבר, אתה לא יודע את הרבה חיסרון, אני אמית. לא, אבל כשתמיד אמץ, ואתה... מעריך יותר. חיסרון מעציב את היתרון. אז למה שלא תשלמי על הקניות? חיסרון מעציב את היתרון. אז תשלמי על הקניות, ואז תעריך יותר את מהקניות. אני אומרת, לא, אז אני לא רוצה להעריך יותר את הקניות, אני מוכנה לקחת את הקניות בלי להעריך יותר. אתה מעריך יותר שאתה משלם? אז אם עכשיו נותנים לך אופציה לקבל בית בחינם, את אומרת, אני לא מוכנה, אני רוצה לעבוד, מתעקשת לעבוד עליו. היום? כן. למה אבל? אז אני אעבוד על הבית השני. אבל את פחות תאריך לי את הבית. אבל את פחות תאריך לי את הבית. לא, אני אעריך אותו היום, חבל על הזמן. מה שאני בעצם בא להגיד, זה קודם כל בוא נראה מה זה. תמיד יש חיסרון. כן, מה את אומרת? אבל אפילו אם נראה שאין חיסרון, יש חיסרון. נגיד אם בא לבית... לא, ברור שיש חיסרון. תמיד יש חיסרון, אפילו אם נראה... באתי להגיד משהו אחר, שגם תמיד יש חיסרון, זה לא סוף הסיפור. כי תמיד יש חיסרון, זה בטח עכשיו יש שאלות חדשות. אחד, איך משיגים את היתרון בלי החיסרון? אבל אפילו יש יתרון. או איך נפטרים מהחיסרון? אבל אם אפשר להשיג את החיסרון שעשו. מה? אם אתה יודע תמיד יש חיסרון, אתה באמת מתכוון את זה, אז אתה לא יכול להשיג. אלא אתה לא מתכוון את זה. אם לסבתא יש גלגלים, עכשיו, תמיד יש חיסרון?
יש לו הפך, אף פעם אין חיסרון. יש לו הפך, תמיד יש יתרון. יש לו כמה הפכים. לתמיד יש חיסרון, גם לא יש הפך. הפך אחד, תמיד יש יתרון. אבל זה לא הפך. כי תמיד יש חיסרון, אפשר להגיד, תמיד יש רק יתרון. זה הפך. תמיד יש חיסרון, מה ההפך שלו? תמיד יש רק יתרון. אף פעם אין חיסרון. עכשיו, כשאומרים לך תמיד יש חיסרון, מה אתה רוצה? את התמיד יש רק יתרון. את האין שום חיסרון. זאת אומרת, תמיד יש חיסרון, זה לא סוף הסיפור. כשתמיד יש חיסרון, עכשיו אתה רוצה משהו חדש. אתה אומר, הבנתי תמיד יש חיסרון. אבל למה תמיד יש חיסרון? אני רוצה תמיד יש יתרון. רק יתרון. בלי שום חיסרון. קודם כל באתי להגיד בעיקרון, מה שאני מנסה להעביר מסר, שתמיד יש חיסרון זה לא הסוף. הבנתי שתמיד יש חיסרון, שלכל דבר יש כמו יש, עכשיו שמישהו אומר, הבנתי שלכל דבר יש הפך. זה כמו להגיד, הבנתי שלכל דבר יש חיסרון. אבל להגיד, הבנתי שלכל דבר יש הפך, זה לא הסוף, כי זה כמו להגיד, הבנתי שלכל דבר יש חיסרון. אם מישהו אומר, הבנתי שלכל דבר יש הפך, מה ההפך של זה? שלשום דבר אין הפך, שאף פעם אין הפך, שתמיד רק סדר הצודק. אז אם אתה נעול על משהו, עכשיו אתה רוצה את ההפך של התמיד יש הפך. אתה רוצה את ההפך של התמיד יש חיסרון. מה ההפך של התמיד יש חיסרון? אף פעם אין חיסרון. או תמיד יש רק יתרון. למה את זה? זאת אומרת, אני בא להגיד, יכול להיות שאין, אני בא להגיד, לא משנה, שם יש שואל, אני בא להגיד שהמצב של תמיד יש חיסרון הוא לא הסוף. המצב של תמיד יש הפך הוא לא הסוף. המצב של אני יודע שתמיד יש הפך, אני מראש רואה את ההפך, לא הסוף. כי יש הרבה, כן, הבנתי שתמיד דבר ליפוחו, הבנתי את ההפכים, לא הסוף. הוא לא הבין את זה, הוא עוד לא הבין את זה. מה מבין את זה? הוא היה רוצה את ההפך של מה שהוא הבין. וואלה, הבנת באמת שתמיד יש הפך? כן, אתה 100% מזמן בזה? כן, יפה. מה ההפך? שאתה עכשיו רוצה, אתה עכשיו רוצה את החיסרון, לזה עצמו יש חיסרון, שאתה רוצה את ההפך של ההפכים. מה את אומרת? אם אתה רוצה את החיסרון. אם אתה מגיע עכשיו שאתה רוצה את הפיסרון. כמו שאתה רוצה את היתרון, אז למה הוא חיסרון? חוץ מזה, גם זה חיסרון, גם זה חיסרון, גם לרצות את החיסרון זה חיסרון. למה? כי אז אתה פחות נהנה מהיתרון. יכול להיות לך. זאת אומרת, אני רוצה ליהנות הנאה אינסופית מכל יתרון, בלי לחוש טיפה אחת של חיסרון. תמיד יש יתרון, גם לזה יש חיסרון? יש לזה איתך? עוד פעם? תמיד יש יתרון. לא, לזה אין חיסרון. אבל יש את ההפך. לפחות במחשב. נכון, אם אתה מרגיש שתמיד יש יתרון, יש הפך. כי אתה בעצם מודע שתמיד יש חיסרון. למה אני נעוד יותר? אני רוצה תמיד יש יתרון, ולהרגיש את היתרון בלי לדעת שיש חיסרון. כן, אבל אם בן אדם מבין שתמיד יש יתרון, אז היתרון נעלם. כן, אבל בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש תמיד טוב, בלי שאני מסוגל להרגיש רע, ועדיין אני יודע שאני מרגיש טוב, ואני רוצה שהטוב הזה יהיה בגודל אינסופי, ולמרות שבגודל אינסופי אני רוצה שבכל רגע הוא יגדל יותר מהקודם במכפלה אינסופית. למה? כי זה מקסימום טוב. מה זה למה? את לא רוצה? אם אני מביא לך 100 שקל, את לוקחת? כן, מביא לך 200, לוקחת. כן, אבל אנחנו... ברור, מה זה למה? כי זה יותר טוב, זה יותר הרבה. אז למה אנחנו בנויים ככה? מה שם אותנו? שאלה, מה נגנת? אני בא להביא כזה דבר. אבל מה שאתה הכי רוצה, מה אתה רוצה להרגיש טוב? מה זה מקסימום טוב? שאתה מרגיש טוב, רק טוב, אך ורק טוב, בלי לדעת שיש רע, בלי להיות מסוגל לדעת שיש רע, בלי שיש לך אפילו את האופציה לדעת שיש רע, ובו זמנית אתה מרגיש טוב, בו זמנית אתה יודע שאתה מרגיש טוב, בו זמנית אתה מרגיש שאתה טוב, ולא רק טיפה טוב, אתה מרגיש את זה גם בגודל אינסופי, אתה בכל רגע ברגע מרגיש טוב אינסופי, למרות שאתה אפילו לא יודע מה זה רע, אבל ברגע הבא, יותר טוב לך גם ברגע הקודם, פי אינסוף מהרגע הקודם. כאילו, לא תגיד טוב, אוקיי, קיבלת טוב אינסופי וזהו, לא, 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 לא. ברגע הבא, רוצה להרגיש טוב אינסופי, יותר גדול מהרגע הקודם. גם זה לא יעזור. למה לא יעזור? יעזור. זה יעזור. מה החיסרון שלך? אני בא להגיד כזה דבר, אני רגע רוצה... עוד פעם? מה החיסרון של מה? של המצב שתיארת. של תמיד יש חיסרון? לא, של הטוב, וכל רגע אתה מרגיש... אני רוצה, רגע, אני רוצה להסביר משהו, אני רוצה להסביר משהו. כל זמן... כשאני אומרת שאני מרגישה טוב, אני בעצם אומרת שאני מרגישה יותר טוב ממה ש... אוקיי, אז אם זה יותר טוב,
אז איפה אתה, כאילו איפה בעצם המקום של... הרק טוב. לא, לא רק טוב, אלא המקום האמצע. זאת אומרת, אם אני אומרת שאני מרגישה טוב, זה ביחס לרע שהרגשתי לפני דקה. אז אני בעצם אומרת, אני מרגישה עכשיו... גם את הטוב שזה וגם את הרע. בנקודה הזאת, למרות שאני בנקודת זמן שאין לו שום הרגשה. אבל אני יש, הטוב הזה הוא ביחס למשהו, וגם הרע הוא ביחס למשהו. נכון. אז למעשה זה יחסיות ואין שם... אבל איך מוצאים את המלא? שאתה פשוט הוויה. הוויה, איך עושים הוויה? אני חווה שאיך עושים את... איך הופכים להיות הוויה? איך אתה בהוויה? וגם איך עוזר הוויה? אבל הוויה, מה הוויה? הוויה טוב לה? אתה אומר לעצמך... להוויה טוב? כן, אתה אומר לעצמך... להוויה טוב? אתה רצו לקבל שתי חוגג עכשיו. להוויה טוב? ולהוויה רע? כן. גם רע. אבל רוצה רק טוב. בעצם איך אנחנו נמצאים באותו מקום של הטוב, ולא קוראים לזה טוב, ולא קוראים לזה, מאזנים את זה. אני רגע רוצה להסביר עוד פעם. להגיד תמיד יש חיסרון, זה משפט מאוד הגיוני. אבל זה שהוא הגיוני, זה לא משהו מספק. את מי הוא לא מספק? וזה שומר אותו. כאילו, לא, אני מבחינתי זה מספק, אולי. מה אם שומר תמיד יש חיסרון, הוא לא יכול לסמוך על זה. בלב שלו הוא לא סומך על זה, כי תמיד יש חיסרון, הוא יודע שזה הגיוני, וואלה, הוא יכול אפילו להוכיח, תמיד יש חיסרון, מצד ההגדרה, אם יש, אז זה חיסרון, כי זה לא ההפך, אבל בתת מודע, הוא מבין שיש, שהוא לא בטוח בזה, כי משהו אומר, כן, נכון, זה הגיוני, אבל אולי יש היגיון אחר שאני לא מבין אותו. עכשיו, בכל זאת, מה שאני בא להגיד, שתמיד יש חיסרון, דוחף אותך לסיפור חדש. אחרי שהבנת שתמיד יש חיסרון, עכשיו אתה מבין מה אתה רוצה. או עכשיו אתה חושב שאתה מבין יותר טוב מה אתה רוצה. מה רוצה בן אדם שמבין שתמיד יש חיסרון? אם תמיד, הבנתי שתמיד יש חיסרון. מה אני רוצה עכשיו? שתמיד יהיה יתרון, בלי חיסרון. שלא רק שלא יהיה חיסרון, שלא יהיה אפילו פוטנציאל של חיסרון. שלא יהיה אפילו את האפשרות שיהיה פוטנציאל של חיסרון. איזה חיסרון? רגע, סליחה. שהוא לא משהו אחר? אז מה? זה עצמו חיסרון, זה לא מספק, גם זה לא מספק אותי. איך שאני מגדיר לעצמי זה, אני מגדיר. אתה צודק, נכון, ולכן אני רוצה גם את ההפך שלו בו זמנית. אבל זה עצמו, איך שאני אומר לעצמי ברור. אתה צודק, ולכן זה מה שאני רוצה. בדיוק הפלונטר הזה, שם הפלונטר הזה אני רוצה אותו. ואם זה עוד פלונטר, אני רוצה את שניהם בו זמנית לפתור אותם. נראה לי שאני מביא להם את החותר, אבל זה... לא, אבל אתה עדיין רוצה את זה. אבל הרצון עדיין פועל, הרצון עדיין רוצה את זה, זה לא מה שהוא לא... זה שזה לא הגיוני, זה לא מה שאתה לא רוצה את זה. אתה רוצה, זה מה שזה לא הגיוני. לא, אבל אני, איך שאני מגדיר את מה שאני רוצה, אני נופל עוד פעם למלכודת. אתה מגדיר לי עכשיו, מה, אני שומע אותך, מה שאני חושב, שאתה מנסה לעשות סוג של גדר, מה אני רוצה. אבל איך שאני מגדיר את מה שאני רוצה, אני מסתבך. אבל אתה פשוט לא רוצה, נכון? מה? אבל אף על פי שאתה רוצה, נכון? את מה אני רוצה? אתה רוצה משהו? רוצה משהו. יפה, איך יכול להיות שאתה רוצה משהו? הרי כל מה שאתה רוצה, יפה, אבל יכול להיות אתה רוצה, נכון? רוצה. יפה, אז מה אתה רוצה? מה הדבר שהכי קרוב לתיאור של מה שאתה רוצה? זה להגיד שאתה רוצה את הפלונטר הזה. לפתור אותו. לפתור את הפלונטר. זהו, אני אשל... אם אנחנו צריכים לתאר, אז המצב האוטופי האידיאלי זה... תמיד יש רק יתרון, רק יתרון, אף פעם אין שום חיסרון, היתרון הוא אינסופי, הוא לא יחסי, יתרון אינסופי, שתמיד טוב לך בעוצמה אינסופית, למרות שבכלל לא היה לך רק קודם, ו... ואתה כל רגע מרגיש, ובנוסף לכל זה, למרות שאתה מרגיש בכל רגע טוב אינסופי, שאי אפשר להרגיש יותר טוב, אפילו תכן ברגע הבא אני רוצה שזה יהיה יותר טוב מהקודם. וזה כבר אין שכל. אבל כפי כן אתה רוצה את זה, אז מה אין שכל? אבל אתה רוצה את זה, אתה רוצה את זה אבל. ויחד עם זה, יש לך את היתרונות והחסרונות הרגילים. לא הבנתי. עכשיו בן אמר שהוא רוצה את זה. מה יחד עם זה? לא הבנתי מה אתה אומר. בן אמר שהוא רוצה את זה. יתרון בלי חסרון. אפשר לעשות את זה. יתרון אין סופי בלי אפילו טיפה אחת של חסרון? בלי, כן. איך עושים? איך עושים? תבין מה זה יתרון. תספר לי, מה זה יתרון?
הנה פה עכשיו בוא נעשה מה זה יתרון, מה זה יתרון? אתה צריך לספר לי. אני לא יודע, תראה, אני שאלתי אותך שאלה. אתה בא לי לספר לך? כן. אוקיי, אז יש בתוכי כבר את התשובה? כן. אז תבד, אני, תעזור לי להוציא את התשובה החוצה. כן. ומה זה ייתן לי בסוף? שאני אוכל לחוש יתרון בלי חיסרון. לא, שאתה במקביל גם לא תדע מה זה יתרון וחיסרון, לא יהיה לך שמץ של מושג מה זה, וגם יהיה לך יתרון... תקשיב, לא אכפת לי, אני יודע מה אני רוצה. לא מה אתה רוצה עבורי, אני יודע מה אני רוצה עבורי. אני רוצה שיהיה לי יתרון בלי חיסרון. יהיה לך. אבל לא סתם יתרון, יתרון אינסופי, שאני כל פעם... יהיה לך. יהיה. כן. אוקיי, תסביר לי איך. אני אומר לך, אתה צריך לדעת, לספר לי מה אני חושב שזה יתרון. מה אני חושב שזה יתרון? אז יתרון. משהו שאני רוצה אותו, זה יתרון. מה אתה רוצה? מה למשל אתה רוצה? מיץ. אם אני רוצה את זה, אז עבורי זה יתרון. תשאל למה אתה רוצה, מה זה יתרון. למה אני רוצה? רגע, תקשיב, אתה הנה, למה אני רוצה? לא יודע למה אני רוצה. כן, מה עושים? בסדר, מה עושים? מה מחפשים? מה לשאול? תן לי, משהו. לשאול, מה זה יתרון? תשאל עוד פעם. הנה, עניתי לך, יתרון פירושו משהו שאני רוצה אותו. מה אתה רוצה? מה אם תשיג אותו? אז זה רוצה תחושה של רצון. יפה, אז תמשיך לשאול עוד... מה לשאול? כן, מה לשאול? לשאול שאלות על מה אתה יודע. מה אני יודע? אני יודע שאני רוצה את זה. שיתמלא לך הרצון את זה. כן. מה אתה רוצה שאול? נגיד עכשיו אתה מקבל. רגע, אני טוב, שיח. כן, נו. נו, אני יודע שאני רוצה את המיץ. כן, אז. אז עוד פעם, תשאל. יש לך למשל שאלה שאתה... אז הנה, אז מה לשאול? מה לשאול? מה שעולה לך? אבל אם אתה רוצה יתרון בלי חיסרון... מה שעולה לי לשאול זה איך משיגים את היתרון בלי החיסרון. איך אפשר להיות שווה בלי להגיש רב קודם? יפה, אז כל מה שצריך לעשות זה להבין ב-100%, ב-100% להבין זה אומר שהשאלה שלך או כל מושג אחר שיש לך נעלמים. כן, רק תסביר לי איך עושים את זה. אני אומר מקווה, אני מסביר לך. אתה צריך לשאול... הנה, אני שואל עכשיו. מה לשאול? יש לך שאלה איך משיגים יתרון בלי חיסרון? כן. תשאל מה זה יתרון. אמרתי, יתרון זה משהו שאני רוצה אותו. תשאל אלף... למה? אני לא יודע למה, אבל לא יודע למה. מה זה השאלה הזאת? לא יודע למה. אם אתה יודע מה אני שואל. לא, תשאל. תגיד, אני שואל את מה שיש לי תשובה או מה שאין לי תשובה? לא בן אדם שואל את מה שיש לו תשובה או את מה שאין לו תשובה? מה שאין לו, אומר, יש לי שאלה. טוב, תראה, אתה צריך למצוא תשובה. אני יודע שאין לך תשובה. אבל הבעיה תמונה גם במה שאתה חושב שיש לך תשובה. אין לי תשובה לשום דבר. אני יודע שאני רוצה יתרון בלי חיסרון. מה עושים? קודם כל, לא כשאני גרסוף, כל שאני גרסוף. אני לא שניתי גרסוף. לא, שניתי גרסוף. לא שניתי גרסוף. שנית, אם אתה באמת... רגע, מה שנית? מה שנית? מה הראשון? לא שניתי שום גרסוף. איזה גרסה שניתי? מה שניתי גרסוף? מה אתה כבר קפץ על השנית? אתה הראשון או נכון? מה שנית? אתה אמרת שאתה יודע. אמרת אחרי זה שאתה לא יודע. מה אמרתי שאני יודע? שאתה רוצה איך להסביר, שאתה יודע מה זה יתרון, שאתה יודע... לא, אתה לא הבנת, לא, אמרתי שאני לא יודע זה, אבל אני יודע דבר אחד, שאני כרגע רוצה את היתרון, בלי החיסרון. יפה, אז עכשיו כרגע אמרת, אתה לא יודע כלום. לא נכון, לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. מה אמרת, תגיד שוב? אתה שאלת, תבדוק את הדברים שאתה יודע. לא יודע. אז אמרת, לא יודע כלום, אבל הנה, נכון, לא, אבל אמרתי חוץ מה, אבל מראש אמרת. אז את האחד הזה תבדוק. אז הנה, בודקים אותו עכשיו. יפה. נו, אז מה עושים? הנה, בוא נבדוק, עכשיו נבדוק. כן, בוא נבדוק עכשיו. אז אני יודע שאני רוצה יתרון בלי חיסרון, מה עושים? שואלים, למה אתה רוצה יתרון? למה אני רוצה יתרון בלי חיסרון? כי זה מה שאני מרגיש. זה מה שאני מרגיש, מה זה למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? זה מה שאני רוצה, זה שאלה הזאת. אם התשובה הזאת תספק אותך, אז היא תספק אותך, אבל עוד שתי שניות, התשובה תספק אותך. למה, למה? התשובה... תספקת אותך? יש לך תשובה יותר טובה. זה לא מעניין אותך מה יש לי תשובה יותר טובה. אותך זה מספק? תשובה מספקת, כן. אבל היא לא פותרת את הבעיה השנייה. מה הבעיה השנייה? איך מוצאים את היתרון בלי החיסרון? היא מספקת אותי, ועדיין אני לא מצליח למצוא יתרון בלי חיסרון. אז היא לא מספקת אותך. לא, התשובה ללמה אני רוצה מספקת אותי. התשובה לאיך אני מוצא יתרון בלי חיסרון לא מספקת אותי. אז מה הבעיה שנשארה? איך למצוא? איך אפשר להגיע למצב שיש יתרון בלי חיסרון? אז
ולמה זה מזלזל? ומה אמרתי שמספק אותך? אני אמרתי שמספק אותי התשובה לשאלה למה אני רוצה יתרון לחיסרון. למה אני רוצה יתרון לחיסרון? כי זה הטבע שלי, זאת המציאות, היא גורמת לי לרצות יתרון לחיסרון, זה טבעי. אבל אם זה מספק אותך, אז גם זה היה עולה לשאלה הקודמת. למה? איזה קודמת? יש לי שאלה מאוד ספציפית, היא לא הקודמת, היא הראשונה. איך מוצאים יתרון בלי חיסרון? כן, איך זה שאני מבין למה אני רוצה את זה, זה עונה לקבל את זה. איך זה שאתה מבין למה אתה רוצה להיות רעב? למה אתה רוצה לאכול? כנראה לאהבה, אז אתה רעב. לא, מה זה קשור? אז מה שאתה צריך... אני רק רוצה בהסבר. זה שאני מבין למה אני רוצה לאכול, זה לא הופך אותי לשבע. נכון. יפה, אז זה שאני מבין למה אני רוצה להיות מאושר, זה לא הופך אותי למאושר. לא, אז אני רוצה יתרון בחיסרון. לא, לא, לא. למה לא, נכון. זה שאתה רוצה משהו, זה ממלא לך אותו? זה שאתה מבין למה אתה רוצה את זה, זה ממלא לך אותו? אולי לא. אם נספתי אובל גלים, זה ממלא לך אותו? אתה עכשיו מבין למה אתה רעב, זה הופך אותך לשבע? זה כבר לא משנה. אם אני מבין את זה, אתם לא, אתם מאמין למה שאתה רוצה. אבל יש בזה. גם למה שאתה אומר עכשיו אתה לא מאמין. כי אם היית מאמין, אז אתה כבר בטוח שבסוף לא תרצה אותו, אז למה אתה רוצה אותו עכשיו? כן. תקשיב, אני לא יודע, אני הסתבכתי מההתחלה, אני רוצה יתרון בחיסרון. הבנתי שהייתי במפגשים, תמיד יש חיסרון, אוקיי, הלאה, אני רוצה יתרון בחיסרון. בואי נתקדם קדימה, מה עושים? תבדוק שוב, תשאל שוב, מה אתה חושב שיתרון בשבילך? מה זה יתרון? יתרון בשבילי דבר שאני באותו רגע רוצה אותו. יש אינסוף צורות, מתוכו יש צורה שאני רוצה, אם אני רוצה, אני קורא מזה יתרון. יתרון ממה? יתרון פירושו שאני רוצה אותו. יתרון מיחס. ביחס למה שאני רוצה. מה שאני רוצה. נכון, ואני רוצה מצב שבלי השוואה אני ארצה את זה. כדי לא לחוש שחסר, שאני רק אהיה שם. אז אני רוצה, למרות שזה לא קיים, אני רוצה תמציא במיוחד עבורי. אני אציא במיוחד עבורך. תמציא, כן. אבל אם משהו שאתה רוצה, יתרון, יתרון. הנה עובדה, הנה עובדה, הנה הוכחה שאני רוצה אותה למרות שהוא לא קיים. לא, אתה לא יכול לצאת פה שהוא לא קיים. הנה עובדה. סליחה, עובדתית. תמיד יש חיסרון. כן, אני לא רוצה את זה. כן, הנה הוכחה. רוצה. לא, לא, רגע, אמרת לי, בעיה מדרגע. אמרת, אי אפשר לרצות משהו שלא קיים? כן. למה? הנה עובדה שזה. אבל הרצות... עובדה של תקשיב. זה שאי אפשר לרצות משהו שלא קיים, זה תספר לעצמך. אני רוצה משהו שלא קיים. מה עושים? אבל משהו שהוא לא... זה לא... טוב, תאשים אותי באשמת רצה משהו שלא קיים. לא, אבל כמו שאני רוצה. מה שאתה רוצה, אתה רוצה משהו מוגדר. נכון. אם הוא מוגדר, הוא קיים. בהיגיון שלי הוא לא קיים, אני רוצה אותו בכל זאת. מה, לא. אם הוא מוגדר, אבל משהו קיים, זה הגדרה שקיים. כשיש תחושה חווה חסר. גיליתי שגם יש חיסרון, בכל זאת אני רוצה רק יתרון בלי חיסרון. אתה רוצה משהו מוגדר. נכון, מה עושים? איך מוגדר? אז קודם כל הוא קיים. אתה יכול להסביר לי איך משיגים אותו? עד רבה. לא יודע, לא יודע, נסכים שהוא קיים. לא, לא נכון. הוא קיים ברצון שלי. בסדר. אתה ברצון שלי. טוב, מה משהו שהוא קיים? אחרי שנתת תשובה למה זה יתרון עבורך? יתרון עבורי זה שאני רוצה אותו באותו רגע. אז עכשיו על התשובה הזאת תשאל... מה אמרת? אני רוצה את זה כרגע? כן. יפה. מה זה רוצה? מה, למה אתה רוצה? תשאל איזה שאלה שאתה רוצה. בוא נשאל עכשיו, הנה, עכשיו אנחנו שואלים. למה אתה רוצה משהו? מה דומה? למה אני רוצה... למה אתה רוצה את היתרון מחיסרון? כי זה מה שאני רוצה כרגע. בסדר. נו. זה מספק אותך? כן. כן? אז נגמר. מה נגמר? אבל איך אני משיג את זה? את מה? את היתרון בלי החיסרון. מה נגמר? תראה, אם הייתי אומר לך, תתרכזו טוב טוב, אם הייתי אומר לך, אני רוצה להבין למה אני רוצה. וואלה, מספק אותך למה אתה רוצה? הבנת? אני מספק אותך כי נגמר. אבל אני רוצה משהו אחר. אני יודע. אני רוצה את היתרון בלי חיסרון. אם הייתי אומר, אני רוצה להבין למה אני רוצה, וואלה, יש לך תשובה. אבל גם זה לא הבנת, לא, גם לזה זה לא תשובה. אז שאלת אם זה מספק אותי? מספק אותי. בסדר, זהו. אבל מבחינתי אני יודע שזו לא התשובה. עוד יומיים, שלושה, עכשיו אפילו אתה יודע שזו לא התשובה. אני יודע שזו לא התשובה? כן. אם אני יודע שזו לא התשובה, אז זאת אומרת שאני גם יודע את התשובה המקורית? כן. אז אם אני יודע את התשובה המקורית, למה יש לי שאלה? שאלה טובה. מה התשובה? לא יודע.
גם תשובה טובה. גם שאלה טובה. אני לא הבנתי את התשובה. זה לא קשקוש, אני אומר לך, אני עכשיו רוצה תמיד יתרון, מה עושים עם זה, מה לעשות? טוב, אישה, למה אתה רוצה את זה? למה? כי זה הטבע שלי, כי ככה אלוהים ברא אותי. מה עושים? נו. תבין את זה. לא. הבנתי את זה, הבנתי שיש את זה אלוהים מעניין לך, מבחינתי זה גם יכול להיות אני בכלל, זה לא פותר שום בעיה. נכון. שברא אותי כזה, וזה מה שאני רוצה, יכול להיות שגם הוא תוסבך עם עצמו וזה גם לא פותר שום בעיה, אבל תכלס יש כרגע בעיה. זה שגם הוא בבעיה, זה שאני זה הוא, זה לא פותר לי את הבעיה שלי. הבנה כן מבטלת, כי אם אתה מבין שאתה רוצה משהו ומקבל אותו, ואחרי זה אתה רוצה משהו עוד יותר גדול ומקבל אותו, ואחרי זה עוד יותר גדול, אז אתה מבין ממה אתה בנוי. ותדע להסתכל על זה בפרופורציה. נכון, עכשיו אני מבין שיש פה בעיה רצינית ואני לא רוצה אותה. מה עושים איתה? תשלים איתך. לא מצליח. לא מצליח, אם הייתי יכול להיות יותר. תסתכל על היתרון. אה, תשלמת איתה? תסתכל על היתרון. נכון, אני מסתכל מדי פעם, אבל לא מספק. אני רוצה בלי יתרון. רוצה בלי חיסרון, רק יתרון. זו אחת הסיבות שאתה לא מוצא. כל פעם עובר למישהו אחר. אז הנה, עכשיו אני איתך ממשיך. תסבור. זאת הסיבה שאתה לא מצליח להסביר, כי אתה נותן לי לעבור למישהו אחר. כשמישהו עובר למישהו אחר, אני לא אשים לב שאתה עובר למישהו אחר. אבל כשאני אומר, אין לך בעיה עם זה? אוקיי, זה לא מגלגל. אז למה אכפת לך שאני לא מוצא? אתה אמרת, זאת הסיבה שאתה לא מוצא. נכון. זאת אומרת שזה משנה לך אם אני מוצא או לא מוצא. אחרת למה אתה... זה משנה לך. אז זה כן משנה לך. עכשיו בוא נתקדם קדימה, תסביר לי איך אני מגיע לדמי איזשהו תורן. אני אצורר את התשובה. אני אשמח, מבחינתי אני אשמח שתחזור על התשובה עד שאני אבין אותה. אתה עם עצמך. לא רגע, אתה יכול לעזור לי בנושא הזה? כן, אני אתן לך את הכיוון. אז לא עם עצמי. כיוון, אתה יכול להוביל אותי או רק צעד ימינה? אתה יכול ללכת איתי צעד צעד? נראה לך, אתה תראה שהוא רושם לך, אתה תראה להוביל אחד, ואתה תלך להביא לו. כן? כן, אני יכול צעד. אני יכול להגיד לך, אני לא רוצה להוביל אותך, יש לך. עד גבול מסוים? כן. אוקיי, איפה הגבול? כמה קילומטר אתה יכול להגיד איתי עוד? שני צעדים, אתה יכול להגיד לי רק סיימינה. אז אתה לא יכול מעבר? כאילו מה, אתה לא יכול לפתור לי את כל הבעיות שלי ב-100%? מה, אתה מוגבל ביכולת שלך לעזור לי? לגמרי. תביא לי איזה אני אתה מתכוון. למי שאתה רוצה. למי שאתה רוצה, אז אני יכול להגיד שגם אתה מוגבל וגם כן מוגבל. מה התשובה? אתה יכול לפתור לי את הבעיות שלי, תקשיב. אני כרגע רוצה את היתרון בלי החיסרון, מה עושים? בודקים את זה. מי זה בודקים? אני, דבר איתי, לא יודע בודקים. אתה, כן, שואל את עצמך. רגע, שמת לב, זה גם יפה. רבים יחיד? לא, אבל זה עכשיו בא בהפוך. כשמישהו נתן לי תשובה ברבים, אמרתי לו, לא רבים, יחיד, אני כרגע, מה אני עושה כרגע? לא זה. כן, אוקיי, אז... כרגע, אתה שואל, מה? זה יתרון עבורי. אמרתי לך עוד פעם, אנחנו שאלנו את זה. יתרון עבורי זה כשאני רוצה אותו באותו רגע. עובדה שהשאלה לא פתרה לך את הבעיה. השאלה לא פתרה את הבעיה. התשובה לא פתרה לך את הבעיה. אני יודע שהיא לא פתרה את הבעיה. יפה. נו, אז? נו, אז. זה בדיוק השאלה שלי, אז מה עושים? סימן שהתשובה לא טובה. למה? אני לא מסכים איתך. לא, אני לא מסכים, אתה לא הבנת, אתה מפספס משהו. עוד פעם. אם יש לי שאלה בנושא מסוים, ואני נותן תשובה לאותו נושא, ועדיין ממשיכה השאלה להתקיים את אותו שאלה בדיוק, זאת אומרת שהתשובה לא סיפקה אותי. אבל אם יש לי שאלה בנושא X, אחד, ואתה שואל אותי שאלה 2, ויש לי תשובה לשאלה 2, זה עדיין לא פותר את שאלה מספר 1. אם הייתי אומר, אני רוצה להבין למה אני רוצה, אז אני, ואני אומר לך, ואז אתה עושה טריק ומסובב את השאלה אליי, ואני אומר לך, כן, זה נקרא רוצה, אז אתה אומר לי, הנה, זה סיפק אותך? לא, אז לא, אבל אני שאלתי שאלה אחרת, אני אמרתי, אני רוצה תמיד יתרון. רגע, רגע, אני לא מסכים איתך. אני רוצה תמיד יתרון. תקשיב, רגע, תקשיב, תקשיב. אתה יכול לשאול ולסרב את זה איך שאתה רוצה. אם על כל שאלה תענה לעצמך תשובה סופית. לא, אם נספתי וגלגלים. כרגע, אני רוצה תמיד חיסרון, מה הדרך להשיג את זה? אני רוצה תמיד יתרון, מה הדרך להשיג את זה? בלי חיסרון. מה הדרך להשיג את זה? לשאול שאלות. איזה? אני עכשיו שואל, מה לשאול? עכשיו תשאל. מה לשאול?
את השאלה שאתה רוצה, שלא תגיד אחרי זה. תמיד יתרון, בלי חיסרון. תשאל את השאלה הזאת. הנה, שאלת אותה. תשאל עוד פעם, ועכשיו תתחיל לפרק את זה ולשאול. למה זה תתחיל? תעזור לי, תראה לי איך לפרק את זה, כן. הנה, אני שואל עוד פעם, אני רוצה תמיד יתרון בלי חיסרון. כן, מה עושים? איך מתקדמים עליו? אני יש לי חיסרון, יש לי חיסרון, אוקיי, הלאה. אני אסלח לך, הלאה. למרות שאם היה לך יותר חשיבה, אולי יש לך טרמפ, מה את יודעת? אבל בסדר, חלק מהתפתחות. בלחץ שזה סגור. את יכולה אבל לשאול. אבל נפרע לכל הקבוצה. עכשיו, אני יכול להיות נפרע לכל הקבוצה. לא משנה, אנחנו המשכנו. בראשון. אתה תהיה אחראי מה שצריך להיות אחראי עכשיו. אחראי בחוץ. כן. טוב, אני איתך. תמיד יש חיסרון אמרנו, נכון? אני רוצה עכשיו, אני רוצה את היתרון בלי חיסרון. מה עושים? יש לי שאלה, האם אתה הבנת מה לא סיפק אותי במה שאתה אמרת? אם זה לא סיפק אותך, אז תחפש את התשובה עוד פעם. אתה כאילו, אני שאלתי שאלה אחת, אתה שאלת אותי שאלה אחרת, נתתי תשובה לשאלה האחרת, אז אתה אומר לי, רגע, אם זה... כן, אני הבנתי מה אתה אומר, רק שאתה במוח שלך חושב ש... עשיתי כמה דברים, או שהשאלה הזאת והשאלה הזאת הן שונות לדעתך, וכשאתה אומר סיפק אותי לעומת הלא סיפק אותי, אל תתחכם איתי, בוא נחזור מההתחלה. אני כרגע רוצה תמיד יתרון בלי חיסרון, מה עושה? מבינים? אתה צריך להבין מה זה יתרון בלי חיסרון. אתה לא יודע מה, כשאתה אומר אני רוצה יתרון בלי חיסרון, לא מבין, אני מבין חלקית, רוצה את זה, לא מבין מעבר לזה, מה עושים? מבינים בצורה מלאה. איך מבינים בצורה מלאה? שואלים שאלות, מה זה יתרון, מה זה יתרון? אז אני הייתי עוד פעם יתרון, איך שאני רוצה את זה? עכשיו, תחכה. אתה שואל... איך השאלה, אתה מנסה להוכיח לי שאני לא שואל שאלות תספיק טוב? לא, אני מנסה להוכיח לך שאתה בכל מיני דרכים מנסה... להתחכם ולרמות ולצאת בכיוון אחר. אני מנסה להתחכם ולרמות? כן. במה? תוכיח את דבריך. אני אסביר לך. כן. כשאתה אומר, אני רוצה עכשיו יתרון בלי חיסרון. אוקיי? אתה אומר לי, איך אני אעשה את זה? אני אומר לך, תבין מה שאתה רוצה. אז עניתי לך. יתרון זה כשאני רוצה... דבר בחיסרון. יפה. עכשיו לא רוצה דבר, יפה. מה יש להבין בזה? יפה, אז אני אומר לך שאתה משקר גם בזה, אני אשים את החבימה, בזה שאתה אומר שהתשובה הזאת צדקה אותך אתה משקר, בזה שאתה אומר אני רוצה... אני מבין מה שאתה אומר, אבל אתה יכול להראות לי למה זה משקר, איפה זה משקר בזה? איפה השקר פה? עצם זה שאתה אומר, זה מספק אותי שיש פה בעיה. לא, זה לא מספק אותי, אבל איפה השקר? למה זה בעיה? אני לא מבין. סליחה, זה מספק אותי וזה לא שקר. מה השקר? יתרון זה כשאני רוצה, חיסרון זה שאני לא רוצה. מאיפה אתה רואה פה שקר? יתרון זה כשאני רוצה, חיסרון זה כשאני לא רוצה. איפה יש פה שקר? שנייה. למה? איפה הוא? חפש לי אותו, איפה הוא? אתה לא יודע מה זה רוצה, אתה לא יודע מה זה חיסרון? אני לא יודע מה זה רוצה, אני מרגיש מה זה רוצה. מה זה לא יודע מה זה רוצה? רגע, אתה לא יודע מה זה רוצה, מה זה אני לא יודע מה זה רוצה? מה זה לא יודע מה זה רוצה? טוב, אתה לא יודע איך קוראים לך. מה זה לא יודע מה זה רוצה? ועוד איך שאני יודע מה זה רוצה. ואני אומר, אני רוצה חיסרון. כאילו, כאילו, טוב, אתה לא דובר את השפה העברית. אוקיי, בסדר, נו, זו התשובה, להגיד למישהו, טוב, תראה, אתה לא הבנת מה שאלת. בסדר, נו, אבל בדרך כלל פתר את הבעיה. פתר את הבעיה, שאתה צריך להבין מה ששאלת. איך להבין? איך להבין? למצוא אלף ואחד דרכים... איך, איפה? תן לי אותם. תן לי אותם. למשל, את השאלה שלך, מה אמרת? אני רוצה יתרון בלי חיסרון. נכון. אוקיי? אז אתה יכול, למשל, לתקוף את זה מהכיוון של מי הביא לי בכלל את הרעיון הזה. המציאות. סבבה, אז יש לך עכשיו אלף ואחד... למה? נגמר. מה זה מציאות? מה זה נגמר?
מה זה, מה זה מציאות? איך זה פותר לי עכשיו? טוב, מה התשובה? כן, מה זה מציאות? נו, איך, כן, מה זה מציאות? אתה שואל אותי, אתה עצמך תשאל. לא, אבל אני שואל אותך שאתה יכול לעזור לי, לא? אתה אמרת שאתה יכול לתת לי את התשובה כמה שאני ארצה, עד כמה שאני יכול להתקדם. נכון. אז הנה, אני שואל אותך, תקדם אותי, מה זה המציאות? ואני גם רוצה שהתשובה הזאת תפתור לי איך אני מקבל את היתרון בלי חיסרון. זה אל תדאג, בסוף תקבל את זה. או שתדאג, אחרת. או שתדאג. אני בכל מקרה דואג, הלאה. כן, הרצון שלי דואג, כן. יפה, אז זה עוד דרך אחת, לדעת מה זה רצון. לדעת מה זה חיסרון, לשאול איפה זה הגיע. מה אתה יודע איפה זה הגיע? מה אתה יודע? בוא נשמע מה אתה יודע. אמרתי לך, רצון, סליחה, יתרון זה כשאני רוצה את הדבר, חיסרון שאני לא רוצה את הדבר. איך אני מגיע למצב שאני יכול לחוש תחושה של שובע בלי שלפני כן הייתי רעב? מה התשובה לשאלה? כרגע אמרת שיתרון זה שאתה רוצה את הדבר? טוב, אז אני הולך, אם אני לא אוכל, אם אני לא שותה, אם אני לא שותה יום שלם, אני מסתובב כל היום בשמש, ואני אחר כך שותה כוס מים, אני חש הנאה עליונה. אני רוצה את התחושה הזאת, בלי להסתובב. יתרון, יתרון זה שאתה רוצה, זה מה שאמרת? כשאני רוצה את הדבר באותו רגע, הספציפי. יפה, אז תיקח את זה שאתה רוצה להשיג יתרון בלי חיסרון, זה יתרון, סבבה. עוד פעם, אתה אמרת יתרון, אתה טען לטענתך. אתה מבין יתרון כמשהו שאתה רוצה וחיסרון כמשהו שאתה לא רוצה. נכון. יפה. אז אתה רוצה חיסרון בלי יתרון. לא, יתרון בלי חיסרון. יתרון בלי חיסרון. נכון. זהו, זה יתרון, סבבה, אתה רוצה משהו. איך את זה כיתרון? מה יש לך נגד זה? כי אני לא רוצה לחוש בו חסרונות. מה זה השאלה הזאת? מה זה? עניתי לך מה אני רוצה ספציפי. בוא נמקד. בוא נהיה ספציפיים. בוא נהיה ספציפיים. אתמול לא שתיתי המון שעות, פתאום שתיתי, והיה לי מה זה טוב, כוס מים, חבל על הזמן. אני רוצה בבקשה את התחושה הזאת גם אחרי ששתיתי. לא בא לי להיות סמי כל פעם בשביל להרגיש טוב מזה שאני שותה מים. זה מה שאני רוצה. מה עושים? ספציפי, עכשיו מים, אני לא שותה כמה שעות, אחרי אני שותה, יותר כיף לי. איך אני מביא את התחושה הזאת בלי שלפני כן אני לא שותה מים? מה עושים? זה לי תשובה ספציפית. לא, אז הוא יגיד שעברתי מישהו. עכשיו אני רוצה לתחילת לי, מה אם? זה עבור שאתה עבור. מה אם אומרת? כן, מה את אומרת? אני רוצה שתיתן את התשובה, אבל... אין את התשובה. איך אפשר להגיש את הרבה חסר? אתה מורה. מי אמרת את התשובה? אני לא יודע, אני מנסה להגיד. לא יגיד משהו. כן. חיסרון, כשיש חיסרון, אין שם רצון. הרצון נובע בגלל שיש חיסרון. זאת אומרת, כן, אז אני לא רוצה. יש חיסרון, רגע שנייה. כן. יש חיסרון, כן. ואז נוצר רצון, ואז אני אמלא אותו. יפה, שאלה היא איך עושים שיהיה מילוי בלי חיסרון. עכשיו, זה רצון גבוה יותר. נכון, איך משיגים אותו? רצון גבוה יותר שזה יוצא למקום, אני צריכה להגיד שרוצה, אבל זה יוצא למקום של החיסרון. מה כל כך מסובך? אז מה אומר, אני רוצה להרגיש טוב, בלי להרגיש רע. מה כל כך דרמטי בשאלה הזאת? כל אחד זה כמו התהליך של ללמוד, כמו שיש לך את התהליך של פחד. אתה צריך את התהליך, החיסרון הזה, אני לא רוצה, אני רגע, מי החליט שאני צריך? מי החליט שאני צריך את זה? את? לא, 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 לא. אם אני מחברת את זה לשאלה הראשונה של היש והאין, של ה... תקשיבי, לא יש ולא אין. אני רוצה ליהנות מכוס מים. כן, זה היה... כאילו לא שתיתי 20 שנה. וכאילו אני כבר עומד למות בצבא 20 שנה, ואחרי שאתה גוזם פעם ראשונה בתי כוס מים. ולהרגיש את זה גם כשאני לא צריך בכלל. מה עושים? זאת אומרת שאתה צריך להיות במצב שכל הרצון חדש מגלי זיכרון של שכחה. נכון, של החיסרון. איך עושים את זה? רצון חדש זה לצאת מה... איך עושים את זה? אז אני אומרת, לצאת... אני מחוזרת כמו שאני אומרת, לצאת מהמקום, לצאת מהתפיסה, מהשכל הזה, בוא נגיד בשכל, תחל לדבר בשפה של פה, לצאת מהשכל שכל דבר אני יכולה להשיג רק על ידי חיסרון. זאת אומרת, יש תפיסה ראשונית של שכל נמוך, שכל
שאומר שאם אני רוצה להתקדם משמע, אני צריך קודם כל ליצור חיסרון. נכון, אני מוכן לצאת ממנו, תסבירי לי איך. בבקשה. אני מוכן לצאת ממנו עכשיו, תסבירי לי איך. אנחנו עושים, אנחנו עובדים לעלות לשכל המקנה. בשבילנו שבוע שבא. איך אנחנו עובדים לעלות לשכל המקנה? איפה הסולם? הסולם, סולם יעקב, לא שכחתי לך את זה. יש תהליך, יש תהליך של למידה וחידוד כמו שאנחנו עושים כאן. ויש תהליך של הערה, שאתה יודע, שלפעמים יורד. טוב, מה לעשות ספציפית כרגע? ספציפית. הייתי שאלה, את יכולה לתת לי כרגע... אני אחשוב על זה, ואני אתן לך בשבוע להבין את זה. אז תחשבי, תן לי את התשובה. בינתיים אני רוצה... אני, יש לי תשובה עליך. לא, יש לך תשובה? יש לך תשובה? יש לך? יש לך את התשובה. מה התשובה? היי, אבל אני רוצה שהוא ייתן לי את התשובה. כי לא יכול לתת את התשובה, כי את לא יודעת לבדוק אם היא נכונה או לא. אני לבדוק? למה אתה חושב שאני לא יודעת? מה זה לבדוק? אתה חושב ש... אתה אומר לי שאני לא יודעת? כן. אתה חושב שאני לא יודעת, זה לא נכון. את חושבת שאני חושבת. יש לך את היחס. אתה חושבת שאני חושבת. אתה חושב... זה לא נכון, יש יתרון עליה, כי אמרה שהיא עוד לא יודעת את התשובה. היי, ממש לא יודעת. אבל אני יודעת לבדוק. איך את יודעת שאת יודעת לבדוק? כי יש לי שכל בינוני. ואולי הוא משבש אותך תמיד. לא, אז אני באה אליך כדי לראות במראה. אז בסוף את צריכה לבדוק דרכי. אני עושה שכל. טוב, בוא נמשיך. טוב, איתו, סליחה בבקשה. אני רוצה בבקשה תחושה שאני שותה מים, שכאילו לא שתיתי שנה, למרות שאני לא צמא. מאיפה בא לך הרצון הזה? תשאל את עצמך. זה הרצון, מאיפה הוא בא? לא יודע. מבחינתי הוא בא במציאות. יש לך תשובה יותר טובה? כן. מה התשובה? לא יודע לך, אתה צריך תשובה שלך לתת לעצמך. לא יודע לך, התשובה שלי, שהרצון שלי להרגיש יתרון בלי חיסרון, מגיע במציאות. בסדר, לא. כן. מה עושים? מספיק לך? כן. לי זה מספיק. נו, אז איך אבל לסת כדי יתרון בלי חיסרון? לא, אני לא, כן, מה? מספיק לי לתשובה לשאלה הזאת, אבל יש לי שאלה אחרת. המחת, 2 כפול 3, כמה זה? תגיד לי, 3 ועוד 1, אתה יודע כמה זה? 4. זה מספק אותך? כן. אז אתה גם תדע כמה זה 2 כפול 3. לא. לא, לא, אני לא הבנתי, כן. כי כשאתה אומר, כי אתה... זה שאלות אחרות אבל, זה לא אותו שאלה. אפשר להגיד משהו? לא, אבל כשאתה אומר שזה מספק אותך, אני יודע שזה לא מספק אותך, אבל כשאתה אומר כן, אני מבחינתי אומר בסדר, למרות שאני יודע שזה לא מספק אותך, אבל אתה צריך לדעת את ה... כאילו שהתחושה הזאת שזה לא באמת מספק אותך, שהיא תהיה שלך. מה אני אגיד לך, אתה מרמת? אז תראה לי, אבל תראה לי במה. חוץ מלהגיד לי כן, אתה מרמת את זה, מרמת את זה, במה? איפה במה שאמרתי שזה מספק אותי רימיד את עצמי, לטענתך, איפה? שאלת, תראה, אני קודם כל תקשיב, אני אמרת אני רוצה יתרון בלי חיסרון, אמרת לי תבדוק מאיפה הגיע, אמרת לי תראה, אתה אמרת לי תבדוק מאיפה הגיע הרצון, אמרת לך מה המציאות, זה הכל, נו. זה מספק אותך התשובה? אתה אומר שכן. מספק אותך ב-100% התשובה הזאת? כן. אתה יודע מה זה מספק ב-100%? סבב 100% שלא חבל, כעכשיו אתה מתחכם. לא, אני לא מתחכם. טוב, בוא נחזור אחורה, זה התשובות זה. מה אתה רוצה? הוא גם מספק 100%, אתה תסביר מה זה 100%. אני לא רוצה לעשות את זה. אז למה אתה שואל אותי שאלות שאני לא מבין מה? אם אתה חושב ש... תראי, אם אתה חושב שלא יודע מה זה 100%, גם לא שואל אותי. כי לך יש איזה... אני הלכתי ברחוב, רציתי יתרון בלי חיסרון. אתה אמר שאתה יכול לעזור לי. חוץ מלהגיד לי שלא הבנתי את עצמי וסיפורים, ושאני לא הבנתי את מה שאמר, ששאמה שאליתי למה ששאלת, לא מעבר לזה. מה בפועל, איפה, ספציפי, מה עכשיו לעשות? כן. תעשה רשימה של מה שאתה מבין. אני מבין שאני רוצה את התחושה של המים כאילו לא שתיתי שנה, בלי להגיע למצב שלא שתיתי שנה. מבין את זה. כן, מה הלאה? נקודה טובה.
למה עושים? למה אני רוצה את זה? למה השם אזור אחד? מאותו סיבה. כי זאת המציאות כרגע, וזה מה שאני רוצה כרגע. כן. אוקיי, עכשיו יש לך בעיה עם זה שאתה רוצה את זה? אם יש לי בעיה שאני רוצה את זה, אין לי בעיה עם זה שאני רוצה את זה, זה שאני רוצה את זה, זה בעיה. אוקיי. לא עם זה שאני רוצה את זה. אני לא יודע מה הניסוף של השאלה. אני רוצה את זה, מה עושים? מי אמר שצריך לעשות משהו? הרצון שלי, מה זה מי אמר? מה מי אמר? אתה הולך לפי הרצון שלך? כן, ברור. אז אם תלך אחריו, אז הוא יגיד לך מה לעשות. הוא לא אומר לי מה לעשות. כרגע מה שהוא אומר לך? הוא אומר לי מה לעשות חלקית. לא, לא, אל תנסה לעשות משחקי מילים. הוא אומר, לא, הוא אומר לי מה לעשות על השאלה, לא על התשובה. זה לא נכון. אמרתי, הוא אומר לי הכל מה לעשות. אמרתי, הוא אומר לי מה לחפש. זה לא אומר שהוא אומר לי מה הפתרון. זה שהוא אומר לי מה לחפש, זה לא אומר שהוא אומר לי מה הפתרון. הוא אומר לי איפה ללכת, זה לא בכך שהוא אומר לי גם איך למלא את הרצון. כשמישהו נמצא בכלא והוא רוצה לצאת, מה, אתה רוצה לצאת? כן, מי אמר לך הרצון? טוב, הרצון גם אני אגיד איך. אולי לא אומר לי איך לצאת, לא אומר לי איך לצאת. טוב, אז מה אתה רוצה? אני רוצה את התחושה של הסביעות רצון, כאילו לא שתיתי מים שינה בבוקר. בלי צמא, אבל גם כן. גם, קודם כל אני רוצה לקבל פטור בתחושה של צמא, ובו זמנית, לגמרי, לגמרי, לא, קודם כל לגמרי, בנוסף לזה, קודם כל פטור רשמי מתחושה של צמא, רעב, ייאוש, דיכאון, מוקח, חרדה, קודם כל גם פטור מהכל, זה שלב ענף. אבל זה לא מספק אותי, זה רק הצעד הראשון בבניית יחסי אמון. צעד שני, אני רוצה את כל התחושות הטובות שיש כשממלאים את החסרונות האלה, לקבל אותם כל הזמן, רצוף ללא הפסקה, בעוצמה אינסופית, וגם כל פעם שיהיה יותר מהקודם, בלי שאני יודע שזה יותר מהקודם, כי אני לא רוצה לזכור שקודם היה פחות. אתה יכול עוד אפילו כמה... שם תקבל את זה ועוד פי עשר. כן, איך? איך? אתה רושם. רשמתי. תרשום, אני רוצה, תרשום. אני רוצה, כן, אני רוצה. יפה, מה אתה רוצה כרגע? רוצה יתרון בלי חיסרון. רשמתי, כן. הנה, רשמתי. תרשום את זה? רשמתי. עשיתי אפילו מסגרת מסביב, כן, הלאה. יפה. כמה אני ממוקד עם חצים. יפה. עכשיו, על כל אחד מהמילים שרשמת במשפט הזה, תרשום מה אתה יודע ומה אתה עוד לא יודע עליו. מה תרשום? אני יודע, אני רוצה יתרון בלי חיסרון. יפה, אז עכשיו, אני רוצה יתרון בלי חיסרון, יש פה חמש מילים? חמש מילים. חמש מילים. על כל מרכיב מהשאלה, מהמשפט הזה, תכתוב מה אתה יודע עליו, מה אתה לא יודע עליו. אני לא יודע מה אני לא יודע עליו. אז תכתוב מה אתה יודע עליו. אני, זה אני, נעים מאוד, רוצה, זה בלב, אתה לא מצפה הרבה, יתרון זה תחושה שאני אקרוא ליתרון, בלי חיסרון, כמו שאני רוצה. יפה. אז עכשיו, אם תרצה מספיק, תעשה את זה עוד פעם. כן. תשאל. לא, למה אני ארצה מספיק? אני רוצה מספיק, ועכשיו אני עושה את זה עוד פעם. תסביר לי אתה. עכשיו אני עושה את זה עוד פעם. אתה תסביר לי מה זה בשבילך אני. מה זה בזה בשבילי אני? אני זה אני. מה זה השאלה הזאת? אני, מה זה זה אני? מה זה בשבילי? מה זה בשבילך אני? מה זה אני? מה לעשות? מה, אתה יכול להסביר לי מה שאלת? מה זה, מה זה בשבילך? אני, איזה שאלה הזאת? אז תרשי לי להזכיר לך את השאלה שלך, אתה רוצה להבין אותה. אני לא רציתי להבין אותה. לא, לא, סליחה, סליחה, סליחה. אני מבחינתי יודע מה זה אני. אתה החלטת שאני לא מבין מה זה אני. לא. יש לך שאלה? כן. לא, אין לי שאלה מה זה אני. יש לי שאלה איך אני משיג יתרון בלי חיסרון. אין לי שאלה מה זה אני, אין לי שאלה מה זה רוצה, אין לי שאלה מה זה יתרון, אין לי שאלה מה זה בלי, אין לי שאלה מה זה... לא, לא, אתה מסבר את עצמך למה. אתה שואל איך אני משיג יתרון בלי חיסרון. ובתוך זה, איך עבדת על עצמך? בעיניך. בעיניך. בוא תוכיח. בעיניך. בעיניך, בעיניי זה לא רלוונטי. איך אני משיג X, סימן שאתה מבין את X. נכון, מבין אותו. איך? אם אתה מבין אותו, אתה בבעיה. למה אני בבעיה? כי בשביל להשיג אותו, אתה צריך לא להבין אותו. מה? מי? בוא נתחיל.
איך אני משיג יתרון בלי חיסרון? זה מה שאתה רוצה? כן. מה זה אני יודע, מה זה רוצה יודע, יתרון בלי חיסרון, הכל מבין. אתה מסביר לי איך אני רק משיג את זה. מה שנשאר זה רק להשיג את זה. יפה, אם אתה מקשיב לי. אני מקשיב לך עכשיו. לא אם, אני מקשיב לך. לא, אתה לא מקשיב. אתה לא מקשיב, אתה בסוף תעשה מה שבא לך. לא, אני מקשיב, לא? בכל זאת, גם אתה מקשיב, בסוף תעשה מה שבא לך, אבל תקשיב. לא, אני לא עושה מה שבא לי. אתה תגיד לי מה אני לא עושה מה שאמרת. אני אומר לך עכשיו מה לעשות. לא, ואתה תגיד לי מה לא עשיתי כפי מה שאמרת. אתה מתווכח כל הזמן. אני אפשר להתווכח איתך? במה שמותר, אבל אז תהיה בבעיה. לא מתווכח איתך, מה לעשות? תעזוב, אתה צודק? לא מתווכח, מה שאתה אומר אני עושה, תסביר לי רק איך אני משיג. לא, כי רציתי שהוא יגיד לא, אתה צריך להאמין לי. מאמין לך, תפתור את הבא, מאמין לך, תפתור אותו. כן. זה גם לא יפתור לך. מה שאתה רוצה, להתווכח איתך או לא מה בא לך? לא מתווכח, לא מתווכח. תגיד לי מה לעשות, אני עושה. כן. איך אני משיג יתרון בלי חיסרון? כן. אני אומר, אבל אתה צריך לבחון את זה בעצמך, שבעצם השאלה הכנסת את עצמך לבעיה. אני יודע שיש בעיה, נכון. מסכים איתך, אתה צודק. נכון. עכשיו, כל... זה לא שאלה, סליחה, זה לא שאלה פילוסופית, זה תחושה. לא, עצום, תחושה. זה לא עצם השאלה, איך הדבר. אגב, אני גם לא מסכים איתך שהכנסתי את עצמי לבעיה. עצם השאלה זה אומר שיש לי בעיה. לא אני הכנסתי את עצמי לבעיה, כי אני לא יצרתי את השאלה הזאת. זו שאלה, שאלה קיימת. אתה אומר, הכנסת את עצמך לבעיה. כאילו שאני באתי ואמרתי, בוא נמציא שאלה. לא, זו שאלה קיימת. זה השאלה הזאת? זה מה שאני רוצה. מה, אני שואל את מה שאני רוצה? כן או לא. מה זה כן או לא? איך אני מפסיק לרצות את זה? יש רצון, עובדה קיימת, יש לי רצון? כן. אתה אומר שאני יצר את הרצון הזה? תסביר לי איך. איך אני מפסיק לרצות את זה? וחוץ מזה, אני לא רוצה להפסיק לרצות את זה, אני רוצה לרצות את זה ולקבל את זה. אז אתה צריך להבין... אתה בחוכמה מאין תמצא. לא, מה אתה עושה? הוא אומר, אתה עדיף לו שאני אומר, מה זה, אז זה כבר עובד לי כמה ימות. אתה דורש משהו שבכלל לא שכלי. נכון. אין מה, אתה אומר לי לא, אני לא רוצה. כרגע יש לי חיסרון, אני מסכים, אני לא רוצה גם את החיסרון הזה להרגיש, אבל אני רוצה את היתרון שלו בלי החיסרון שלו. אבל אם אתה רוצה את זה, זה עצמו כבר חיסרון. אני מסכים איתך, ואני רוצה להיפטר מזה, נכון. אוקיי, אתה רוצה, אבל עוד פעם, אתה רוצה להיפטר מזה. נכון. לא, לא. אתה רוצה להיפטר מזה. אתה רוצה להיפטר מזה. אבל הרצון הזה, בסדר, אבל הרצון הזה... אז תסביר לי, איך להיפטר ממנו, כן. כן, רגע, לא. מה, לא יודע מה אני רוצה, אני יודע מה אני רוצה. אני רוצה, תקשיב, אני, יש תחושה מאוד ספציפית שאני רוצה אותה. לא שתיתי שנה, אחרי שנה שתיתי, יפה. גלעד שליט, היה בכלא שנה, שוחרר. אומר, אני רוצה את התחושה הזאת כל בוקר שאני פותח את העיניים. מה עושים? תבוא ללך, תן לחמאס לחטוף אותך עוד פעם, מה עושים? כן, מה עושים? שואלים שאלות. אני הייתי בשבי, יצאתי, כן, תסביר לי מה, לא שואלים שאלות, איזה שאלות לשאול, מה לשאול ספציפית? לשאול מאיפה מגיע הרצון. אני אמר לך מאיפה הוא מגיע, מגיע מהמציאות, מה זה מאיפה הוא מגיע? מגיע מתוכי, מהמציאות. אז מאיפה הוא מגיע, איזה שאלות עליו? מאיפה הוא מגיע מתוכי? יפה, הוא מגיע מהמציאות, איך הוא הגיע למציאות? לא יודע, מהמציאות. יפה, צריך. הוא תמיד היה שם. יש מציאות, יש לה זמן גדול, תמיד יש את זה. אז בעיה, אז מה עושים? עושים, שואלים, איך זה הגיע לשם? למרות שנדמה לך ש... לא הגיע לשם, תמיד היה שם. תמיד היה שם. אתה רוצה להיות לפניו. מה? לעקוף אותו. נכון, אבל איך עושים את זה? שואלים, איך הוא הגיע לשם? מה שואלים? מה זה הדבר הזה שם? מה זה תמיד? מה זה תמיד? תמיד זה כל הזמן. אפשר להגיד לי מה זה זמן? לא יודע. כל הזמן זה תמיד. תמיד זה כל הזמן. יפה. אז מה עושים באמת? כן, איך מתקדמים פה?
תסבירו, ילמדנו רבנו. מה התשובה? קודם כל. איך משים לדעת? כן, מה התשובה באמת? בודקים, אתה יודע. אז הנה, אנחנו בודקים עכשיו, למה בודקים? בוא נבדוק עכשיו, מה נבדוק? נבדוק. אולי נכנסים ללא רוצה. מה לא רוצה? לא משנה לאן הוא נכנס. כן, כן, מה לבדוק? מאיפה מגיע הרצון? מה זה רצון? מה שאתה רוצה. אז תבדוק איתי עכשיו. אני בודק איתך. כן. אני רוצה תשובה מוחלטת. מה זה תשובה מוחלטת? שתספק אותי, לא אותך. מאיפה מגיע הרצון? אתה רוצה שאני אתן לך תשובה שתספר בצע? כן, כן. אני עכשיו צריך למלא את הרצונות שלך? כן, כן. תגיד לי, מאיפה הגיע הרצון שלך? אתה, יש לך תשובה לשאלה הזאת? כן. אז למה אתה צריך שאני אספק את התשובה עבורך? שלא לא לך. יש לך אותה כבר. אז אתה צריך שהיא תספק אותי? לא. זה יתספק אותי. למה אני צריך לוודא שהיא תספק אותך? כי אתה שקרן לרומן. במה? בכל דבר שאתה אומר. ומה? בכל דבר שאתה אומר. אתה עכשיו כמו אישה שאומרת למישהו בגדת שהוא בכלל לא... זה לא עניינך, אבל אתה עדיין... לא, זה עוד איך ענייני. כי אם היית יכול להוכיח לי במה שיקרתי, לא היית צריך להגיד, אני רוצה שתספק אותי. לא, לא, אני צריך לספק אותי, ואתה תוכיח לי שזה לא מספק אותי. למה אני צריך לספק אותך? אני לא צריך להוכיח לך שזה לא מספק אותך. אתה אמרת שהתשובה שלי לא מספקת אותי, נכון? נכון. תראה לי שהיא לא מספקת אותי. כי מה עשית עכשיו? כל פעם שאני אתן לו תשובה שהוא לא רוצה לשמוע, אני זה לא מספק אותו. ברור. כי אותך זה לא מספק. תראה לי, תוכיח לי שזה לא מספק אותי. בעצם זה שאתה אומר שזה מספק אותך, זה לא מספק אותך. איך, למה? איך למה? כי... בעצם שאתה אומר שזה קיר, זה אומר שזה לא קיר. בסדר, נשמע מדהים, אבל זה לא קשור למציאות. לא, כי עצם זה שאתה אומר יש פה קיר, אז אתה כבר אומר שיש עוד הרבה דברים אחרים. לא נכון, פה יש רק קיר. בקבוק, במקום אחר אבל. כשאני אומר שזה מספק אותי, זה מספק אותי. לא, אם אתה אמרת, זה מספק אותך, אז סימן שזה לא מספק אותך. לא, לא. זה מספק אותי. אולי דברים אחרים לא מספקים אותי. אבל זה מספק אותי. לא, אותו דבר עצמו לא מספק אותך. כן, למה? למה? כן, למה? כי אתה לא יודע מה זה מספק. ושאתה... כי אתה לא יודע מה... אתה יכול להראות לי שאני לא יודע מה זה מספק. אתה יכול להוכיח לי שאני לא יודע מה זה מספק. רק טוב, כי אתה לא יודע מה זה מספק. בסדר, נו, כי... בסדר. גם חפשנו את המעלה. לא, לא, אין פה שום מהלך שאני יכול להגיד. שום מהלך, תסביר לי, כן. לך, אתה אומר, אני רוצה יתרון בלי חיסרון. כל מה שאני עושה עכשיו מולו, אני בעצם נכנס לשכל שהייתי לפני שהבנתי את עצמי, ואני אומר לו, תפתור לי את הבעיה. עכשיו, אני יודע שיש פתרון אחר. עכשיו, אני כאילו בא אליו לייעוץ עם השכל שהיה לי אז. תפתור את הבעיה. מה פותרים? כאילו, זה הסיפור. אנחנו נשאר לא מתחיים. אז יאללה, אז לבוא לשכל את חיים. לא, אבל השכל... אז למה אתה מזלבן שזה? השכל... לא, כי זה... כי הוא אומר שיש לו תשובה, לא? כי השכל... לא, בשכל... אז בשביל מהליבה. אל תבואי. לא, יאללה. זה אמין. תקשיבי, אם לא תבואי, יהיה לי יותר זמן פנים ביום שישי. אוקיי, בבקשה. אבל זה גם תשובה, זה תחמנות שעוד שקר. הכי קל זה להגיד למישהו אתה משקר, אבל להוכיח שהוא משקר זה הרבה יותר קשה. בבקשה, במה אני משקר? בכל מה שאתה אומר. זה מצד שלי. אני אגיד לך משהו לבין אמרה, כל מה שאתה אומר זה שקר. לא מסך, זה לא אומר כלום, זה לא אומר כלום. אבל אתה נשאר בבעיה. אה, במצד שלי כל מה שאני אומר. אתה נשאר בבעיה, אתה בא... לא, גם אתה בבעיה. אתה יודע למה אתה בבעיה? כי אתה אמרת שאתה יכול לעזור לי ואתה לא מצליח. בוודאי שאני מצליח. עצם זה... מצליחת? אני נשארתי בבעיה? אז מה, אתה עכשיו מהם עליי שאני נשאר בבעיה? אני חושב על הדברים שאתה לא, אני בבעיה. עצם זה שאתה חושב שאני יכול לעזור לך, ואתה בא... אני לא חושב שאתה יכול לעזור לי. אתה אמרת שאתה יכול לעזור לי ואני מבודק אותך כאופציה. סבבה, אני אמרתי שאני יכול לעזור לך, בדקת אותי כאופציה. אני בודק עדיין. אתה בודק עדיין, לפי דעתך משובשת כרגע, החלטת שזה לא עזר. לא. אתה נשארת עדיין. נכון,
ולכן גם אתה בבעיה מבחינתי, אתה יכול להגיד שלא אכפת לך, כי מבחינתי אתה לא פתחת לי את הבעיה. נכון. בסדר גמור, אם אתה לא אכפת לך, זה לא אכפת לך. אבל אני בכל זאת אומר שאני יכול לעזור לך. כן, אבל לא הבנתי איך עדיין. לא שוכנעתי. ברור שלא שוכנעת. הבנתי שיש מישהו, נכון, נכון, ברור שלא שוכנעתי, נכון. אז מבחינתי, בעולם שלי גם אתה לא בעיה, כי היה מישהו שניסה לרמות אותי. אבל אתה יכול לפתור את הבעיה. כי זה לא מרגיש את זה, כי עובדה, לא, בסיבה פשוטה, כי עובדתית, עדיין אני רוצה את היתרון בלי החיסרון. והוא אמר שהוא יכול לפתור את הבעיה, ואני עדיין רוצה את היתרון בלי החיסרון, אז הוא לא פתר לי את הבעיה. כי אתה לא עשית מה שאמרתי. תסביר לי במה. חוץ מלהאמין, חוץ מלדמיין שאני משקר, ולהאמין לך שאני משקר. לא לדמיין, ולא לשקר, ולא להאמין, ולא שום דבר. מה לעשות? לבדוק את האמונות שלך, ואת מה שאתה יודע. לבדוק. איך לבדוק? תשאל את עצמך, מה אני יודע על אני, מה אני יודע על מציאות, מה אני יודע על רוצה. אני יודע שאני, זה אליעד, רוצה רצונות, תחושות, רוצה תחושה של יתרון, בלי חיסרון. מה מסובך בזה? אין שום בעיה בזה. נו, נו. אז איפה השקר פה? שאתה לא בודק עד הסוף. במה לא בדקתי עד הסוף? מה? כל אחד מהדברים האלה, כל אחד, הרי אמרתי לך, לקחת כל אחד מהמילים. לא, אתה אומר לי איפה, תראה לי מה לא בדקתי עד הסוף. לא, פעם תחזור לי במילה, אני לא בדקתי עד הסוף. איפה? בבקשה. מה הדבר שיכולתי לבדוק? אני שאלתי למשל מאיפה מגיע הרצון. אמרת מהמציאות. נתתי את הפרצה עבורך. אתה לא מספיק חכם, כי אתה לא יודע שכל מה שאני אומר עכשיו אני גם יודע את ההפך שלו. כשאתה תשב הפוך ותעשה לי, אני אביא לך, אעשה לך את זה עוד יותר קשה. נכון, אז מה אתה נכון, אבל בסוף זה לא. תקשיב, כשאני אמרתי... לא, אבל אני רוצה לסדל אותו, כי הוא... מה זה יעזור אבל? אתה לא מצליח אותו לפינה, צריכו להתקנך, אתה רואו, הוא מסתובב בזירה, אתה... אתה תכניס אותו לפינה. מי תכניס אותו לפינה? אותי? תכניס, למה? לא צריך, למה? לא, כי הוא שקר, הוא מסתובב עם הזמן. במס, במס. זה כל העניין. במס. אני אסביר לך. עכשיו, שני, אני למשל לקחנו את העניין של מאיפה מגיע הרצון. אתה אמרה מה המציאות. נכון. בסדר. עכשיו, אם אני אומר... מהמציאות הקיימת כרגע. תקשיב. לא, אני אדייק. מהמציאות שקיימת כרגע. תדייק מה שאתה רוצה. תגיד מהאופותם ששם בחוץ. אוקיי. אני אומר שזה לא נכון. זה לא נכון? כן. אתה אומר שזה כן נכון. סבבה. אבל אני אסבבה, סבבה, מה? אני אסבבה, מה? סבבה, כן, מה? אתה תשאר עם הבעיה. נכון, אני תשאר עם הבעיה. אבל אתה לא תדע אם אני יכולתי לעזור לך או לא. אני יודע שאתה לא יכול לעזור לי. לדעתך, לא. אני עדיין אומר לך שאני יכול לעזור לך. כמו שאני רואה קיר, אני יודע שאתה לא יכול לעזור לי. אולי גם הקיר יכול לעזור לי. יכול להיות. אולי אם רק הייתי מדבר את השפה שלו, הוא היה עוזר לי. נכון, נכון. אבל בסדר לדבר עם הקיר. לדבר עם הקיר, ברור. אז למה לדבר איתך ולא עם הקיר? כי עכשיו אתה מדבר איתי, מה לעשות? אז מבחינת, אין בעיה, אתה חושב שאתה יכול לעזור לי יותר מקיר? לא. אבל אני... לא, אתה לא יכול לעזור יותר מקיר, אז נדבר עם הקיר. נדבר עם הקיר. אז אתה מסכים עכשיו, לא, אבל לא מה שאני רוצה, אתה חושב שאתה מבין יותר טוב אותי מאשר הקיר מבין אותי? אתה חושב שאתה יכול לעזור לי מעבר לקיר? אתה יכול לקדם אותי משהו מעבר למה שהאוויר יכול לעזור לי? לא, בוודאי שלא. אבל בסדר, מדבר איתי. אני יכול לעזור לך. אז אתה, מה אתה? כן, גם הקיר הוא יכול לעזור לי, אבל לא הבנתי איך, במה? חוץ מלהגיד לי שאני משקר... לא, אני אמרתי לך הרבה דברים, תשאל שאלות. איזה שאלות? אבל שאלתי, כי בעבר שאלתי, יש לי את התשובות, אתה אומר לי שאני לא מספקות לי את התשובות שמספקות אותי. לא, אתה עושה צעד אחד, אני אומר שאתה עושה עוד. אתה לא רוצה, גם בסדר. איזה צעד לעשות? הנה, בבקשה, אני אמרתי לך מאיפה מגיע הרצון, אמרת מהמציאות. אני שואל מאיפה זה הגיע? אני לא, סליחה, אני לא, מה זה מאיפה זה הגיע? מאיפה זה הגיע? יש כרגע מצב נתון שיש לי רצון. מאיפה זה הגיע? לא יודע. מה עושים? אז עוד פעם, אז עכשיו תכתוב את המשפט החדש הזה. יש כרגע מצב נתון שבו, מה אמרת? שיש לי רצון. שיש לך רצון. תכתוב, יש כרגע מצב נתון שיש לי רצון. יש מצב נתון שיש לי רצון. כן, מאיפה זה הגיע? לא יודע. כן, מה עושים? אני, ההערכה שלי זה תמיד היה פה, ככה זה הגיוני לי. ההערכה שלך, זה בעיה. לא בעיה, זה בסדר גמור, אתה פשוט צריך, כאילו, באמצעות מה שאתה יודע, להמשיך ולראות האם זה נכון או לא נכון מה שאתה יודע.
אז עכשיו תיקח עוד... עוד מה זאת אומרת מאיפה זה הגיע לפה? מה זאת אומרת מאיפה זה הגיע לפה? יש קיר? קיר! אני אומר, הקיר מסתיר לי את הנוף. מאיפה הוא הגיע לפה? מהשכן. מה זה משנה? אבל הוא מסתיר לי את הנוף כרגע. מה אכפת לי מאיפה הוא הגיע לפה? כרגע יש לי רצון להיות ביתרון בלי חיסרון. מה אכפת לי מאיפה הוא הגיע לפה? אני אגיד לך מאיפה הוא הגיע לפה. כמו שדדו לך את הבית? תבדוק מאיזה דלת הם נכנסו. מה אכפת לי מאיזה דלת הם נכנסו? זה לא פשוט, זה לא פשוט. כשאתה שואל איך אני משיג יתרון בלי חיסרון, כן. אתה מניח שיש איזושהי דרך. לא. לא נכון. אתה מניח שאני לא נכון. אני לא מניח שיש דרך. אני יודע שאני רוצה את זה, לא מניח כלום. אני יודע שאני רוצה את זה ואין בלתו. אתה שואל איך אני משיג את זה. נכון. אז אתה מניח שיש דרך. אני גם לא שואל איך אני משיג את זה. מה לעשות כדי להשיג את זה? יפה. מה לעשות? זה אומר שיש משהו לעשות בשביל להשיג את זה. אוקיי. יפה. עכשיו, יכול להיות, כמו שאתה כרגע אמרת לעצמך, אולי אפשר. או שכן אפשר, או שלא יודע מה התשובה בסוף. לא, אני יודע בוודאות שאני רוצה את זה. יפה, אתה רוצה את זה. אבל עדיין, כשאתה שואל איך אני עושה את זה, אתה מניח שיש איזושהי דרך. אחרת לא הייתה שואל. אני אגלה לך משהו? תאמת, אני חושב שאין דרך. אבל אני בכל זאת רוצה את זה. דוגרי, אני חושב שאין דרך. אני אגלה לך... אבל השאלה אם אתה לא נכון את זה. לא! תגיד לי, איזה חמה? אתה קוקו, בין למה אני רוצה. טוב, אז איך אתה יכול לראות את זה? לא, כי אתה משקר פה. כי אם אתה בטוח אולי אתה משקר בכך שאתה אומר לי שאם אני חושב שזה לא אפשרי, אני לא יכול לרצות את זה. היא לא הוכחה שזה לא אפשרי, ואני רוצה את זה. אבל זה לא הגיוני מה שאתה אומר. יש שזה לא הגיוני לך, זה לא אומר שזה לא אפשרי. למה זה משקר? רגע, יש משהו שלא הגיוני לך, ולכן אני משקר? אוקיי, שנייה, בודק את זה, שנייה. לך לא הגיוני איך יכול להיות שאני רוצה משהו שלא אפשרי, אז הוא אומר לי, אתה משקר. כי זה למה... זאת האמת, נבדק, כמו ראש, כי... בוא נעלה כיתה. רגע, תן, יש אוקיי, תן, יש אוקיי. נעלה כיתה. כבר לזהו, אנחנו כבר... נכנסנו ראש בראש. איפה נכנס ראש בראש? כי יש פה בסדר, אין, בדרך הוא לא מוצא ברמה הזאת. אז מה אתה רוצה? ברמה הזאת, או, אז אני, תשובה שאני הייתי עונה. רגע, רגע, חכי, אני רגע איתו רוצה להגיד משהו, תקשיב אתה. מה אתה אומר? אתה מנסה להוכיח לי שאני לא רוצה את זה, או שאני משקר. זה שמשהו נראה לך לא הגיוני, זה לא אומר שאני משקר. סליחה, אתה חושב שזה אפשרי? לא יודע, אני חושב, ואם זה לא יודע, אני חושב שזה לא אפשרי, חושב שזה לא אפשרי. זה לא אפשרי, בטוח זה שזה לא אפשרי. עוד פעם, מצד הרצון שלי, אני רוצה את זה, מצד השכל שלי, לא אפשרי. תקשיב, אני... הנה, תשובה, זה אתה מדויק. לא אתה מדויק, מצד הרצון, מצד הרצון, אני רוצה את זה. נכון. מצד השכל, לא יודע איך להשיג את זה, חושב שאין אפשרות. זה לא, אבל זה לא, מה שאתה אומר, לא יודע, משהו לא מסתדר, משהו פה לא הגיוני. מה לא מסתדר לך? כי אתה בשביל לרצות, אתה צריך להבין שזה אפשרי. כדי לרצות? אתה צריך להבין שזה אפשרי. הרצון שלי מבין שזה אפשרי, השכל שלי מבין שזה לא אפשרי. כן. לא, זה לא, זה לא, זה לא הרצון, זה, אתה אומר, זה לא חבילה. הוכחה, זה לא הולך ביחד. איך תסביר לך זה לא הולך ביחד? כמה שאני אסביר לך, זה מה שאני אשאל אותך. אתה צריך להסביר לי עכשיו. למה זה לא הולך ביחד? כן. טוב, אז אני אומר, היו כמה שאלות בדרך, ואמרת פעם אחת אני אחזור לשאלה הראשונה, בבקשה, אני רוצה בבקשה יתרון בלי חיסרון, מה עושים? לא אכפת לי כלום, יתרון בלי חיסרון. כלום, יתרון בלי חיסרון, תביא לי אותו, ולא אכפת לי איך תשיג אותו. זה מה שאני רוצה. זהו. הוא עובד שם. הדרך שלך להשיג יתרון בלי חיסרון, אוקיי, אני מקובל עליי. עכשיו תסביר לי איך מבינים 100%. מה זה לא פרטי? מה אפשר לעשות כדי להבין 100%? קודם כל אני אגיד לך מה הסוף. רגע, ואם אני אבין 100% מה זה יתרון, אז אני אקבל יתרון בלי חיסרון? אז אתה תקבל לא יתרון ולא חיסרון. אבל אני רוצה יתרון, לא רוצה. אני רוצה יתרון בלי חיסרון. אתה מגיע לזה, אתה מבין מה שאתה אומר? לא, יהיה לך גם יתרון, בלי חיסרון, גם יתרון עם חיסרון. לא רוצה את זה. אני רוצה את היתרון בלי החיסרון, וזהו.
אל תוסיף לי לשם את הגם זה, אל תוסיף לי שום דבר, אני רוצה יתרון, בלי חיסרון, וזהו. אין שום בעיה. לא, אתה אומר לי, בסוף, יהיה לך גם יתרון בלי חיסרון, גם יתרון בלי חיסרון. אני אסביר לך שפשוט שלא תתבלבל. אני אגיד לך עכשיו שזה יהיה יתרון בלי חיסרון, או טוב בלי רע, וזהו. אבל בסופו של דבר, גם זה לא מספיק. לא, לא. אני מסתפק בזה, אני רוצה בבקשה את זה. זה אתה יכול לתת לי? כן. איך עושים את זה? אתה בודק מה זה יתרון. רגע, אבל בסוף אני מקבל יתרון בלי חיסרון. לא גם ולא מספק, וכן מספק, זה מה שאני רוצה. אתה מקבל מה שאתה רוצה. יפה, אז אני רוצה יתרון בלי חיסרון. כן. אתה יכול לתת מה שאתה רוצה. כן. העניין הוא שבסוף... איך עושים את זה? לא הבנתי על העניין. אתה בודק, מה זה יתרון? אז הנה, תסביר לי מה לבדוק. בסופו של דבר... מה זה אתה בודק? מה לבדוק? תקשיב, תקשיב. כשאתה אומר יתרון בלי חיסרון, או עולם שכולו טוב, או לא משנה מה, כל מילה... לא, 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 אני לא אומר מילה. זה מה שאני מרגיש, זה מה שאני רוצה, זה לא סיסמאות עולם שכולו טוב, אני רוצה את זה. נכון, אתה כולך יודע מה זה ומדבר. לא, אני לא יודע מה זה, אני מרגיש את זה. אתה מרגיש את זה, לא, אתה מרגיש את זה, נכון. זה מה שאני רוצה עכשיו, זה לא אני יודע מה זה. כי יודע זה יותר חלש, לא יודע, אני רוצה את זה. יודע ומרגיש אותו דבר. אצלך, אני יודע, אתה יכול להגיד לי, אתה לא יודע, אם אני רעב, אני רעב, לא אכפת לי אם אני יודע או לא יודע, אני רעב, לא אכפת לי איך אני יודע את זה. רעב, יש תחושה. בינתיים, אתה שואל שאלות, אצלך או אצלי, שאתה אומר, שאני אומר לך שמרגיש ויודע זה בסוף אותו דבר, ואתה מתקן אותי, אז אתה בבעיה. לא. כן, אתה בבעיה. לא. כי אתה מתיימר שאתה יכול לתת לי תשובה. מה זה עניינך, מה אני מתיימר? אתה יכול להגיד מה זה לך, מה זה לי, אתה יכול להגיד שלא אכפת לך, מבחינתי, יש לך מישהו שלא נתן לי את התשובה. ברור, אז מה? בסדר, תמור, אם זה אכפת לך, לא אכפת לך. נכון, בוודאי שלא אכפת לי, כי יש עוד מיליונים שאתה... אני רק רוצה להגיד משהו, כשאני מדבר איתו, אני בעצם מייצג בתוכו שני קולות. אני בעצם מנסה להבין איזה תשובות אתה עונה לעצמך. כי התשובות שאתה עונה לי, אתה עונה לעצמך, אתה אומר, טוב, אז אתה בבעיה. בסדר, אני מכיר בתשובה הזאת. תראה, תראה, לא תאמין לי שאתה משקר. בסדר, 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 לא, אבל זה מעניין. זה מעניין, כל מה שאתה אומר זה לא חדש. זה לא איזה... אז תסביר לי, בבקשה, תסביר לי, תסביר לי. לא משנה מה תגיד, ולא משנה מה תעשה, ולא משנה איזה פעלולים ואיזה מחשבות, אם זה מרגיש או יודע, או... בסוף, אתה לבד, בלבד, יודע אם... זה סיפק אותך עוד. אם סיפק אותך עוד. עכשיו, אתה אומר שאם אני אקבל יתרון בלי חיסרון, זה לא יספק אותי. לא יספק אותך. למה לא? שתקבל, תדע. בסדר, להאמין לך, לא רוצה להאמין לך. לא צריך. בסדר, זה לא אומר כלום. אז אני אגיד לך, לא, זה לא אומר כלום. בסדר, תאמין לי שזה לא יספק אותך. עכשיו אני אשאל שאלה נוספת, למה שזה לא יספק אותי? יש בזה איזה חיסרון, בלקבל יתרון בלי חיסרון, יש חיסרון? כן. יפה, אז אני בבקשה רוצה אותו גם בלי החיסרון הזה. תוסיף בבקשה לרשימה, את היתרון בלי החיסרון. לא תוסיף. אתה בעצם אומר לי שגם, אתה אומר לי שלא משנה איך לסבב את זה, אני אתקע עם חיסרון. לא. יש לך, יש לי שאלה, האם אתה יכול לתת לי אפשרות של יתרון ושלא יהיה חיסרון שיספק אותי? אתה יכול להביא לי משהו שיספק אותי? השאלה מה אתם מתכוונים לספק אותי? שאני לא ארצה מעבר עליו שום דבר נוסף. שאני לא יכול לחשוב על דבר יותר טוב ממנו. לא במובן שאתה יכול לדבר על זה במילים. במובן, ואני רוצה את זה במובן שאני יכול לדבר על זה במילים. אז יש לך את זה כבר עכשיו. אבל אני לא מרגיש את זה, מה צריך לי לדבר עכשיו? אז עוד פעם, בשביל להרגיש גם את זה וגם את זה, יש את מה שאתה עכשיו מרגיש ויודע ועושה במילים ורוצה וזה, ויש גם את מה שאתה לא יכול להגיד אותו במילים, וזה כל מה שאתה רוצה, אתה יכול להכניס את זה לשם. אם אתה רוצה את שניהם, אתה חייב... אתה עכשיו עברת לי מילים, לא מילים, אני הסתבכתי. אני בפשיטות זוכר בפעם האחרונה שיצאתי לחופשי מהחמאס, הרגשתי תחושה עילאית, אני בבקשה מבקש, בבוקר אני רוצה להרגיש את זה כל יום כל היום, וללא... ושאף על פי כן שאני לא אהיה לי זיכרונות רעים מהכלא, ובוא זמן אני מתרגש לזה. כן. במאה אחוז. כן. אז אתה
ואז מה זה ייתן לך? שאני אהיה סבר רצון 100% מהזמן. ואז מה זה ייתן לך? שאני אהיה סבר רצון 100% מהזמן. מה אתה עושה אז? לא צריך כלום, נתן לי את הסבירות רצון, זהו. אולי יש לך את זה כבר. תראה לי איפה. מה זה תראה לי? אתה לא יודע מה זה. מה זה אולי? אין לי את זה, אני יודע מה זה. כשאני מדמיין על זה, זה עושה לי כל כך טוב שאני לא רוצה שום דבר מעבר לזה. זה מה שאני רוצה. תדמיין את זה יותר. לא מצליח, איך לדמיין את זה עוד יותר? לא צריך שום דבר לדמיין. כן, איך עושים את זה רק? הדרך היחידה... כן. זה... או לדעת שכבר... להאמין לי שכבר יש לך את זה. כן, לא... זה לא עוזר לי להאמין לך. ניסיתי לא... לא, אני מאמין לך, אבל זה לא... אתה יודע, אני יודע מה אין. ותלך. מה לבדוק? תבדוק מה? מה אתה רוצה? הנה, בדק, אמרתי לך מה אני רוצה. לא בדקת. מה לא בדקתי? אתה רוצה איך להשיג יתרון מחיסרון. אתה לא יודע מה זה. לא יודע ב-100%. אני יודע מה זה. אני יודע זה משהו שכשאני חושב עליו, הוא עושה לי טוב, כל כך טוב, שאני לא רוצה שום דבר חוץ ממנו, ואני רק אותו. אבל הוא עושה לך רע. כי אין לי אותו. לא נכון. לא הוא עושה לי רע. כשאני חושב על משהו שונה ממנו, זה נראה. כן, אבל גם הוא לא עושה לך טוב. כשאני חושב עליו, הוא עושה לי טוב. כשאני לא חושב עליו, הוא לא עושה לי רע. עובדתית עושה לי טוב. למה הוא עושה לך טוב? לא יודע למה הוא עושה לי טוב. אתה יודע למה הוא עושה לך טוב? עובדתית עושה לי טוב. זאת המציאות. המציאות היא שהוא עושה לי טוב. תמיד עושה לך טוב. כשאני חושב עליו, כן. כשאני חושב על האופציה, כן, עושה לי טוב. אבל כשאתה חושב על האופציה, אולי אתה חושב עליו כל הזמן יעשה לך רע. כשאני חושב על האופציה שאני חושב עליו כל הזמן, אתה עושה לי טוב. כן, אבל יכול להיות שזה גם אם זה כל הזמן, אתה רוצה את זה כל הזמן. לא יכול להיות, כשאני חושב על זה, לא מסוגל לדמיין אפילו שאם יהיה לי רק טוב, יהיה לי רע. לא יכול לדמיין את זה אפילו. לא מסוגל לדמיין את מה שאתה אומר, אפילו לדמיין את זה. ושאתה מסוגל זה לא אומר שזה לא יכול להיות. לא, אני מבחינתי זה לא רלוונטי, כי אני לא מסוגל לדמיין את זה. לא מסוגל לדמיין שאם אני אקבל שתמיד יהיה לי טוב, אז יהיה לי רע. לא, זה, עזוב, זה בסדר. זה תספר לעצמך. אני רוצה רק טוב, בלי רע, בא בבית המוח. אתה רוצה רק טוב? רק טוב, בלי רע, זהו. מה עושים? בודקים, מה זה טוב? במקרה כזה, גם הספר להיות אלוהים לא יעזור לך. שום דבר לא יעזור לך. לא נכון, הוא עודף שהוא יעזור לך. צריך להבין אותו, כוונה. נו, ברור. לקרוא אותו לא יעזור לך, להבין אותו יעזור לך. ברור, לקרוא אותו להבין לא יעזור. מה זה להבין? נו, זה יעזור. להבין יש אותנו בבחינה שלי. מה הבחינה? איזה בחינה? אני לא... כנגעת את הכיתה, להסביר בחינה. מה הבחינה? את קראת את הספר כבר? לא גמרת. אני יודע, לא גמרת אותו, אני יודע שלא הגעת אפילו לא עוד בית. כן, תכף לי 14. איך אני יודע שלא הגעת לא עוד בית? כי שאלת אותי קודם על בחירה חופשית, וזה לא עוד בית. אני לא הגעתי לי עוד בית, אני לא שומעים שלך עדיין, שאני יודע איך אתה פרנסה ואיך הוא זה. אבל יש לו דווקא פרק מאוד... אני אלך עכשיו, אני אלך הביתה. בחירה. טוב, הלאה, מה עושים? אני רוצה יתרון לחיסרון, מה עושים? בודקים מה זה יתרון, מה זה חסרון. מי זה בודקים? מה אני בודק? מה? הנה, עכשיו תגיד לי מה לבדוק, אני בודק. מה זה יתרון?